Here we go. Here we go. סקריפט. יאללה. למה? קודם כל, מה? אולי זה כל כך קרוב הבאים. בכוונה? עושה את זה קצת. איזה שוקו, אני מרגש. מזיזה קצת, אל תתבאס. מה, חייב, תעשי משהו אותך. איתך. אני יכול לא, להתווכח כי איתך. תראה איך זה קרוב, כאילו בתוך הברצו שלי. רוצים להרוויח את איזה כל אני- מנעד הקול שלך. אני השקעת ביין מתרגשת שלנו. ברמות, ואתה הולך להציג פה הצגה שלא זהו, הייתה. אני נו, מנסה קדימה, לתרגל איך עם אתה עצמי, מציג? סתום את הפה, כאילו, זה מה שאני אומר לעצמי בראש, שתוק, תן לחופית לפרוח, כי אני... תראה, תסתכל עליהם, עולה לחיוך כשהם מטומטם. כאילו. אגב, זה זמן טוב להיכנס ליוטיוב, לראות את כל הבעות פנים ואת כל מה זה שקורה פרק פה. רק ליוטיוב, נראה לי זה לא מעלה אותו פרק- לספוטיפיי. פרק חובה, זה היה החלום, והנה מפה. הוא מתממש. אחרי כמעט 40 פרקים, את רוצה להציג אותם? שאני אציג פעם אותם? ראשונה שאני מעזה להגיד לך כן, כי בתקופה של 4 חודשים, 3 חודשים, אתה לא מפסיק לדבר איתי על זוג, ואני אומרת, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה ממני? אני עדיין לא בקטע של לארח זוגות. החתן. דבר, מי כאן איתנו? את יודעת מה? אני כאילו לא רוצה לאכול את הראש יותר מדי, כאילו, מאיפה זה התחיל בסיפור שלי, כי היה לנו מיכל... שמות. טוב, קודם כל נתחיל עם מיכל ונמרוד, זוג טרי. התחתנו ב6/6, עדיין כל הריח של ניילונים, של תחילת הנישואים, הכל פה. אתה יודע עם שברים של כוס, מאחוריך. יש לנו כל מיני... נכנסנו גם שברים של כוס, קונפטי, קצת מהעשן של זה, קצת מפה, קצת משם. והרבה חברים סטנים ומתוקים. יואו, איפה הייתה החתונה? בואו נתחיל מזה. מה, כבר צללת עד לשם? אני- מה זה האונס הזה? רגע, יאללה, שנייה, מתחילים שנייה. מהדבר כן, החשוב. שנייה. בוא נתחיל לא, שם. 7. 7, האוס נאמבר 7. האוס נאמר 7. וואו. כן. מקום 7. מושלם. מקום מושלם בהחלט, מושלם. ואפשר לפרגן למקום. אגב, באמת. מקום, שאני לא יודע, אני מהסקנות, אז כאילו, פעם זה היה מועדון, אדום. קראו לו TLV ודום, נכון? אדום, סליחה, לא TLV. אדום. נכון, אדום. אז הנה עוד מקום שהתפתח מעולם המסיבות, והפך להיות להיום עולם אירועים. אפרופו, פרגנו באחד הפרקים גם כן לבוגר עולם המסיבות, מאזור השרון, מהקינזי ומזה, והיום הוא נכון. מנהל כמה אולמות. נכון, מגיבה, ועכשיו מפרגנים ל7. לא, אבל חייבים מאוד לפרגן לשבע. כן. מקום שבא לארח. מיכל חייבת לפרגן לשבע, אחותי. האירוח אצלהם מורגש מאוד. נכון. הם עושים את זה, כאילו... כן? כן. אני, יש לי יחס מאוד מאוד, כאילו יש לי כותרת מאוד ברורה לשבע, ואפילו לעוד מקום בנמל, שזה מקום מעולה למסיבה טובה. יודעת לי. למסיבה מעולה, למה מסיבה טובה? לא, באמת, כי אם יש מה שאפשר להגיד על השבע, הוא לא אולם מסורתי. כאילו אולי מבנה קובייה, בסדר, אבל כאילו... הוא יודע לשנות את הצורה. קודם כל הוא יודע לשנות את הצורה שלו בהפקות שונות שהייתי שם, נכון. אבל באמת, יש לו איזה תפיסת וייב מסיבה. כן, נכון, הוא שם דגש על המסיבה. החופה גם כן. בחוץ, בחצר, כאילו... כאילו, יאללה. בוא, אם אתה רוצה טקס? בוא נעשה טקס, הנה פה נעשה בחוץ, טקס בחוץ, נעשה טקס. אחרי זה מסיבה בפנים מי שלא רוצה? כן. שישה מה שאתם בחוץ. רוצים, תשארו בחוץ. בדיוק. אנחנו במסיבה, גם כל תמודדו. הקירות שם בחיפוי כזה של ירוק, וזה כאילו זה בכלל נכון. זון אחר לגמרי, החופה. לא, זה כזה מי שרוצה טבע בעיר, אוקיי. אבל מסיבה הכי טובה בעולם, משולב ביחד, וואו. עם החוץ פנים, עם הזכוכית באמצע, זה כאילו, זה המקום. הבעלים של שבע, חשבונית מס. סוף ואגב, הפרק הזה. ואגב, אנחנו חייבים להגיד שבחרנו את המקום קודם כל, בגלל האנשים שמנהלים את המקום הזה, כי הרבה לפני כמה שהוא יפה, כי הם פשוט אנשים אדירים ומדהימים, ורק איך רוצים קוראים שיהיה לדבר הזה לך שמח. במשקפיים, שהוא איזה 200 שנה אסף. שם, אסף. אסף. נכון? זה אסף אחד הוא- והיחיד, אסף. בגללו בחרנו. וודינגס. מתוק, ממש בגללו בחרנו, מתוק, כאילו. מתוק. אני מפרגנת לו, אני אוהבת את הבן אדם הזה. גם אני מקבלת אנחנו. את הזוגות שלי בכל כך הרבה אהבה. בלב שלם. הוא בן אדם שחי את הדבר הזה. אתם מדברים על מסיבות ועל וייב מסיבות, אני מדברת על אירוח, וזה מקום שיודע לארח ברמת גימור מאוד גבוהה, גם בקבלת פנים ובאוכל ובדגים הנעים, פרודוקטים הטובים ביותר. אנשים לא אמרו מובן לנו מאליו. שהם ליקקו את הצלחת. זה לא מובן ממש- מאליו. ככה הם יצאו כן, זה מהחתונה. ליטרלי מה שקורה. כן. אני חושב שהחוויה של האירוח, הדבר שהכי מדהים שהיה שם, כאילו, זה אנחנו פשוט הרגשנו את זה שנינו, וזה מצחיק, לא הלכנו ביחד לחופה, אבל איך שיצאנו לחופה, כל העובדים עומדים ומסתכלים עליך, כאילו כל המטבח, כל המלצרים, כולם יוצאים, כולם. וכאילו עומדים עכשיו, אני לא יודע אם מוחאים עושים את זה כפיים. בכוונה, אולי אם זה, הם פשוט כאילו מלווים אותך לחופה. מדהים. ואתה אומר, בוא'נה, הם אשכרה מארחים אותי, כאילו זה מטורף. אין שום דבר חשוב כמו הטקס. ולשם כך מסכימה איתך. מתכנסו. וזה מדהים.
אתה יודע, זה מצחיק שאמרת על הפאזה הזה של העובדים, תראי איזה פרספקטיבה. למה אני כל כך וחכי, זה כלום. לא צריך סתם לפתח ציפיות. אני יודע לרמת האותנטיות שבתשובה שאני אקבל, וזה מה שאנחנו רוצים, כאילו. אגב, כאילו, ברוכים הבאים לתכלס חתונות, פודקאסט החתונות המוביל בישראל, בתחום החתונות, באנו לדבר תכלס מה קורה. כי כל המטריה מפלסטיק כולנו מכירים, סטייק פרגית, תווית הזר, אוטו מקושט, טרקדיסלו, כל האוטומציה. עשינו. לא היה פרגית, לא היה אוטו מקושט ולא הסלו. נהדר, זה בדיוק כמו שרצינו. בדיוק, היה לנו 3 תווים, התקבלתם לתוכנית. בדיוק כמו שאנחנו רוצים להוציא את כולם מהקופסה. ומצחיק, כי כאילו הרגשתי אתכם עוד הרבה לפני האירוע שלכם, כי קודם כל מיכל יצרה איתי קשר בוואטסאפ, וכן הצלחנו ולא הצלחנו בטלפון, ואין לי אינטרנט. תגיד את האמת, רדפתי אחריך. אני 1.67 מטר, בואי, לא בלונדיני, לא עיניים כחולות. שאחת כמוך תרדוף אחריי, ועוד עם נעלי אדידס, אחותי, מה הסיכוי שנייה תתופסת אותי. אבל לא, קודם כל משהו כבש, אני אנשים שיש להם טיפה חיוך, או טיפה קרזמטית בתמונת וואטסאפ, זה יכול לקרוא, באמת, אני לא הכרתי אותה לפני, לא עכשיו הייתי בחתונה של חברה שלי, לא הכרתי. ואני זוכר את עצמי, יוצא מאיזו סיטואציה, לא צריכתי לתקשר, והייתי באוטו. הגעתי למצב שאני באוטו, עושה איתם שיחת וואטסאפ. בדרך למה? לקנות יין ליום חמישי בערב, נכון? נכון. גדול. כאילו אומר, אני צריך לעצור בפיצוציה, אני לא יודע איפה אתה קונה את היין שלך, נראה לי בפיצוציה, סתם. זה מה שיצא. אוקיי, וככה הוא עושה איתכם שיחת וידאו. הוא שיחת וידאו, הוא באוטו שלו, ואנחנו מדברים עכשיו, תראה, שיחה ראשונה לדעתי בין צלם לזה, זה 20 דקות, חצי שעה. למען משטרת ישראל, זה לא בנהיגה. 1.25 שעה. כמה זמן דיברנו? כאילו חפרנו ודיברנו. היה לנו כיף. היה כיף, היה צחוקים כאילו. אבל זה בדיוק, הנה, זה מזוקק עכשיו. למה? זה החיבור שאנחנו חופרים על זה כל כך, שזה לא משנה מה השם ומה הטייטל, ומי המותג או לא מותג, ואם הוא כן באינסטגרם או לא באינסטגרם, כן מצלם טוב או לא מצלם טוב. מה שיצא טוב, זה אם אני מחובר, בסדר, ברור. לא אמרתי עכשיו. אנחנו סלקציה בסיסית. לא, אני אצלם וידאו למישהו. לא אם טוב או לא טוב, אלא האם אני מחובר למה שהוא עושה. אני מחובר לאופי קודם כל, אם אני מחובר לבן אדם, אני אדע לבדוק את העבודה שלו, ואת מי המתחרים שלו, או את מי הקולגות שלו, ולבחור את הנכון לי, אבל החיבור האישי הזה, זה לא משהו שאפשר למדוד אותו נכון. אתה מבינה, אם זה היה שיחה של 5 דקות, נכון, ובסוף, כאילו, היום הזה, אתה מבלה עם האנשים שבא לך להיות איתם. כאילו, זה היום כזה עם כל כך הרבה אנרגיות ואמוציות, ואנחנו ארגנו את זה 5 חודשים, היינו הכי בדיטלס, ובסוף אתה רוצה להיות עם אנשים שכיף להם, a.k.a. שוקו. נכון. וזה חשוב יותר מעוד תמונה טובה, ועוד כל דבר אחר, וכאילו, אנחנו מאוד שמחים על כל הבחירות שעשינו. לקחנו אותך בגלל החיוך, ולא בגלל האיכות. כן. לאיכות נחכה. יש לנו עוד זמן. אני רוצה קצת לשים אותנו בצד, למרות שמה שאני כן רוצה לקחת מהפגישה, שמה שחוויתי איתכם למעשה, זה שינוי שעשיתי אותו לפני זה כמה שנים, והחלטתי שאני לא מנהל תסריטי שיחה. כל מי שקצת בתחום, לא יודע, של חברות או שיווק או מחירה, מכיר את המושג הזה, תסריט שיחה. אתה בונה איזה מבניות מסוימת, כי אתה לא יכול עכשיו כל ליד לתת לו את הליד, כן? הנה, כבר הבעיה. אתה לא יכול לתת לו את המענה ואת התשובה, בדיוק ערכנו גם מהצוות שסיפרה על כמה היא משקיעה בהצעת המחיר, ובסוף הזוג יכול בכלל להתנדף לה ולהשאיר אותה עם ההצעה הזאת לעצמה. והיא משקיעה בזה הרבה מאוד שעות. ואני בשינוי האסטרטגיה שלי אמרתי ככה, קודם כל אני כבר לא רוצה לעשות מסה של חתונות, כי אני בהבנה שלי צריך X זמן להקדיש לזה, בשביל שלא לאבד את הפרופורציה או את האיכות שאני רוצה לתת. במסגרת לא התפיסה הכלכלית הכי נכונה, אבל כן בוטיקית ונכונה מבחינת הביצוע שלי, בקיום שלי. ואז החלטתי שאני אשכרה מדבר עם האנשים. זאת אומרת, אני לא מנסה למכור לכם כלום, אני באמת רוצה לדעת מי אתם. וכאילו אני צריך ליצור איזה סוג של ביטחון או תחושת שיח אותנטית ואמיתית בכלום זמן, יש לי דקות. עכשיו, יש זוגות, אני לא אומר את זה לכם, אבל יש זוגות שנמצאים במקום מאוד מאוד רגשי ומאוד מאוד טכני. זאת אומרת, מה המנהל הזה? תן פרטים, תן מחיר, יאללה, בוא נתקדם. בדיוק, כאילו, כמה אתה לוקח? מה אתה רוצה ממני, אחי? וואי, זו היה השאלה הסופית שלנו, אני חושבת. אני חושב שזה, אני לא זוכר אפילו אם שאלת אותי את זה, ברמה הזאת. כאילו... נראה לי רק ששלחת לנו את ההצעה, אז כאילו ראינו כמה זה עלה. אשכרה, ואני זוכרת מה אמרתי לך, אני כאילו רוב האנשים שואלים לי כמה, אני ישר שולח להם את ההסכם אפילו, שיראו את כל הפרטים שהבאנו עם מה הם מתמודדים, כי בוא, אם זה הסטארט פוינט, אז בוא תדע מה הסטארט שלי. ובסוף,
קודם כל גיליתי את מיכל בוא נעשה ככה, גיליתי את מיכל בנפרד, ונימי בנפרד, כי ככה רושם לי בוואטסאפ. ואז אני מגלה אותם. כשאתה מנהל שיחה באמת עם הזוג, אתה מגלה אותם, אתה מעלה כל מיני טרגות, או כל מיני דברים שהם קלישאות, ואז אתה רואה איך הם מפרקים את זה. אתה רואה מולך איך הם מפרקים את זה. ומבחינתי, אז פה אני מגלה, אני אומר לעצמי, אוקיי, זה זוג שאני יכול לייצר להם סרט. כי באופי של המוצר שאני נותן, יש לו איזה סגנון מסוים, הוא מדבר על משהו מסוים, אני לא רוצה עכשיו בכוונה להיכנס לזה יותר מדי, אבל זה מצריך אנשים שהם באיזו תודעה בסיסית לקיום שלהם. כדי להבין מה זה. בדיוק, שהם יהיו בזוגיות מחוברת, ולא שאילצו אותם, זה לא שהם מגיל 16 שמה ואמרו להם לא תתחתנו, אז הם מאפים במשפחה. לא, מרגיש שהם העיפו הרבה לפני, ואז הגיעו אחד לשנייה. אבל זה נכון, מה שאתה אומר וגם מה שאמרנו קודם, אני חושב שעלינו, שבגיל בוגר הגענו למערכת היחסים הזאת, ובכלל, כל ההחלטות שלנו עם כל הוונדורים, כל הספקים, החל מהשבע, דרך דרך צלם השני, דרך הדי-ג'יי, הרגשנו את החיבור. כלומר, מדהים. חיפשנו, ושנינו כל הזמן הרגשנו שזה לא זה. נגיד, פתאום אתה מסיים שיחה עם צלם, מסתכלים אחד על השני, זהו. זה לא זה. מה זה? זה לא זה. מה זה? לא יודעים. לא פרסונלית, אגב, לא חלילה שמית. כאילו, אבל מה בתחושה? איך זה נבנה? תשמע, אנחנו שני אנשים מאוד ורבליים, אנחנו מאוד מדברים, אנחנו מאוד כאילו זורמים, אין לנו בעיית שיח, כאילו. חד משמעית. אם אנחנו מרגישים שמישהו, זה לא מתקדם, זה לא עובד, זה לא... מה זה לא מתקדם? אין שם את הקליק הזה, אין את הפלפל בינינו. אני חושבת שיש פה איזשהו, לצערי, והלוואי שאני יכולה לעשות לכם מעתקת בק רק בבגרות ובבשלות, לזוגות שמגיעים, והם בכלל, כל אחד, אין לו מושג מה שאני רוצה, ומרגיש שכאילו, גם אם לא ידעתם מה החלום חתונה של כל אחד מכם, באתם מאוד מוכנים. זאת אומרת, לבחור את הספקים, זה מורגש עליכם. אתם נשואים שבועיים, ואני יכולה... עוד לא. ואני יכולה ממש להרגיש מה היה ואיך היה, מהווייב שלכם. זה וייב של אנשים שהם מדויקים ברגע שלהם, להתחברות. זאת אומרת, זה כן, כן, לא, לא. בסדר, עד שהם יעשו סדנה להעצמה אישית וזוגית, ויתנו לאנשים את הכלים להתמודד עם זה. אני רוצה דווקא להיכנס פנימה, בואו נצלול קצת פנימה, באמת לפרק קצת את התחושות. אולי נתחיל מההתחלה בעצם. ואוקיי, איך זה התחיל? מה בעצם הסיבה הדבר ראשון שהתחלתם? רגע, מי הציע? כי זה לא נראה לי אובייס. ברור שהיא הציעה. ברור שהיא הציעה. היא הציעה, מה? הציעה סתם, לא. יואו, איזה היא פיץ'. רמזה. האמת שכן. לא, האמת, יש בואי, פה רגע, סיפור. תספרי את יש הסיפור. פה סיפור. יש סיפור. תני לי את יש הסיפור. סיפור. קדימה. אנחנו היינו באיזשהו מלון, משנה. אני כן ניתנו ספונסר שיפ, מאוד ואז זה שווה איפה המצלמה. ליום הולדת שלי. ואז דיברנו, חתונה, לא חתונה, עוד לא, זה כאילו היה כזה בחיתולים שלו, כזה בדיבורים. ואז ערב אחד אמרתי לו, טוב, אתה רוצה להתחתן איתי? אז אמר לי, כן, ברור. ואז לקחתי נייר של קיסם. מכסה של הקיסם, נכון? יש כזה קיסם שיש להם מכסה שחור כזה, כאילו זה. כן, עשיתי לו טבעת, יש לו טבעת שחורה מנייר של קיסם, שיש לו תמיד ליד המיטה. שידחה לי את זה עם... אני הכנתי לו טבעת. כזה, זה. בקיצור, את יצאת לנישואים, נקודה. כאילו לכאורה היא הציעה לי. זה היה מאוד בצחוק, אבל... זה שעשית את זה... בכל צחוק יש רצינות. חד זה משמעית. שעשית את זה רשמי אחר כך עם טבעת. חצי שנה אחרי זה עשיתי את זה רשמי עם טבעת. כן, לקח לו קצת זמן, בואו. זה רק וטוב. בסדר, יעלום כזה צריך לייצר, לוקח הרבה זמן. זה בעיה, תמיד אפשר יותר. תחשבי, עד שהתפרים של הכליה החלימו וזה, הוא הולך להתכופף. מבינה, זה כואב להתכופף עם התפרים, אי אפשר. לא, אבל הוא גם אין אצלו זה, ואני אמרתי לו, טוב, מה, כאילו, לא דיברנו על זה טוב, מה קורה, לא היה פה לחץ, אבל כאילו, בואו, אנחנו בני 40, בואו נשים את זה, כבר אנחנו ידענו מה אנחנו רוצים. כן, יש להם גנים, לא מבינה. כן. ראיתי את המשפחה, כיוון טוב. איך לכנת אותי לזה? מה זה? כן, אנחנו, באנו שאנחנו בגלל זה אנחנו עכשיו פתאום הבחירה הבוגרת היא הגיונית, כי אנחנו בוגרים כבר. ואני באמת נתתי גיל ואמרתי, לא נעים לי להגיד, זה כאילו מבוגר מה שאני אומרת בראש. ראיתם? 36. אפשר כזה, גם מה, אני ככה. אגיד שהם 36? זה כזה 5, 6. ככה זה שלא מתחתנים בגיל צעיר, אז עושים ספורט. אגב, מה, זה נכון, מה? נקודה למחשבה. וגם אנחנו אנשים שמחים, ואנשים זה, כאילו, חיוביים, אופטימיים, כאילו, נראה לי זה... לא. מה, רק גנים? לא, חד משמעית מה שאתה אומר, אני איתך. אנחנו נופלים לשיחה הזוגית, ואני לא רוצה, אבל אם יש משהו שמאוד מאוד בולט, כאילו, אגב, כשראיתי את זה גם ביום החתונה, כי בסוף, קיבלתי איזה יכולת כזאת של תצפית על עצמכם, עליכם, ומהסחי עד להיי, וראיתי את החברים שלכם. ראיתי את החברים לעבודה, ראיתי חברים שגדלתם איתם, ראיתי את המשפחות,
זה נותן התרשמות. זה מופע. קהילה. אתה יודע, אנחנו כל הזמן דיברנו על זה בתכלס חתונות של כאילו, אתה יכול לארגן הרבה מאוד דברים באירוע שלך, יש דבר אחד שהוא המשתנה המרכזי שאתה לא שולט בו. חברים. וזה בדיוק, זה ההשקעת חייך. זאת אומרת, כמה היית בן אדם בחיים שלך. ובסוף סוד הקסם באירוע באמת נופל על זה. כאילו, הוא מתרומם ונופל על זה. נגזרת הכיף באירוע, זה זה. מהחברים, זה האנשים שלך. אבל זה מה שאנחנו רפלקשן עושים לחברים, כאילו. זה כל ההשקעה שלך בזה, הלכת לאירועים שלהם, אתה בא להם מול, אתה מתקשר איתו. אתה שמח על מלא איתם. אתה בקשר עם המשפחה שלך. אתה יודע, לטוב, לרע, תמיד יש מורכבויות. אבל בשורה התחתונה, יש קשר, יש שיח. לא, אנחנו זכינו באנשים הכי טובים שיש בחיים שלנו. אנחנו דיברנו על זה שכל בן אדם שבא לחתונה, שמחתי לראות, באמת. עכשיו, נכון, יש משפחה רחוקה, יש חברים שפה שזה, אבל עדיין... כמה מוזמנים? 300, בסוף הגיעו 325, 330 כזה, כן. סטנדרטי, לא, ממש. אנחנו כאילו, מאוד דייקנו בבחירה שלנו, יכולנו הרבה יותר, ואנחנו ממש בחרנו כל מי שאנחנו מזמינים... כל מי שמגיע הוא מדויק מה שאנחנו מבחינתנו, ואנחנו רוצים שהוא יהיה שם. כאילו, זה היה הדרך שלנו. רגע, לא ציינו את הצעת נישואים, אבל. לא, אבל מה רגע, קורה? זהו, רציתי להגיד על כן, ההצעה, בטח. שלגבר, לאישה היא מרגישה, כאילו, אישה אומרת, טוב, אני מוכנה, נכון? או שהיא כאילו זה. גבר, א' צריך להתבשל עם זה קצת, וב' חד משמעית. הגבר צריך גם לעשות את הפעולה. כאילו, כלומר, האישה אומרת, אני מוכנה. עכשיו, מה הגבר צריך לעשות? לקנות את הטבעת. עכשיו, זאת פעולה שעצמה לוקחת כמה חודשים. כי זה קודם כל להבין מה הבחורה רוצה. מה המידה של האצבע שלה. מה המידה של האצבע שלה. בוא'נה, רק מידה יכול לקחת, והיא בן אדם שלא הולך עם כאילו טבעות, לא הולך עם כלום. קשה. עכשיו הסתדרתי. אז זה לוקח שנים לעשות, זה לוקח המון זמן לעשות זה, ואתה צריך את זה בהסתרה, בלי שהיא תדע. ומי החברה שבאמת יודעת את האמת, כאילו, ומה זה. ואז אתה זה, ואתה רוצה לחפש את היהלום הטוב, ואתה רוצה כאילו פה. זה תהליך שלוקח, במקרה הטוב, חודש וחצי, במקרה הרע, כמה חודשים כמו שלקח לי, ומה שנפל עלינו גם זה 7 באוקטובר. כאילו, הטבעת הייתה בהכנה תוך כדי 7 באוקטובר. וואו. ואז היא הייתה אמורה להגיע אפילו קצת לפני. יכול לספר את כל הסיפור? אתה יכול? בוא נגיד שהשיר שלנו זה סערה, של טונה ויסמין. וואו. ואנחנו הלכנו להופעה של טונה במצדה. פסטיבל התמר, מופע זריחה. בשישי. בשישי. באוקטובר. 6 לאוקטובר. נכון. קלאסי להציע שם הרי. אומייגאד. בשיר שלנו, זה השיר סיום בוודאות, זה בזריחה, הכל כאילו מדהים. ומי חשבה שזה מה שהולך לקרות? ומי ניסה לארגן שזה יקרה? אבל הטבעת לא הגיעה, לא הייתה מוכנה, לא בגלל 7 באוקטובר. למה? כי היו חגים בדיוק בכל התקופה הזאת, והבחור שהכין לא לקח בחשבון שכאילו הוא לא מספיק. אז זה לא הגיע. כל מין אללה. ואז 7 באוקטובר. ואז קצת מתאחרים הדברים ומתעכבים, ואז לקח עוד איזה כמה שבועות, עד שהטבעת, או שבועיים, 3, לא משנה, לא זוכר שהטבעת הייתה מוכנה. ואז אוקיי, היא אצלי ביד. מה אני עושה עכשיו? אני יכול להציע ניסויים שכאילו כל המדינה שלנו כאילו בקרקע, כאילו מה אני אעשה? שאלת אז חיכיתי שקצת חיכיתי שמסעדות ייפתחו, ואז אפשר לצאת לאנשהו, אז שיהיה קצת אווירה יותר טובה. ואז כאילו זה פה חודש, שם זה וזה, אבל זה כמו שאתם אומרים, כאילו... בול. אבל אגב, קודם כל, הסיפור האישי, תבין, זה בדיוק העניין. כי הרבה אנשים עושים תוכניות לחתונה, ולפעמים בחוסר גמישות, הם מתבאסים. מבלי שהם יודעים, הם כאילו אוספים באסה. ואז מה בא לבן אדם, אנחנו חבר טוב, מה יגיד לך? עזב אותך, תשחרר, נו, מה זה, נכון? נכון. עכשיו, לא תמיד זה השחרר, זה עושה טוב, לפעמים זה רק לוחץ על הסיר עוד יותר. אבל אני חושב שמתוך הסיפור שלכם אפשר ללמוד הרבה על היתרון בגמישות מחשבתית, כי בסוף הרווחתם את זה, כאילו, בוא, אני ראיתי את החיוך שלה. אני אגיד לך למה אני מתכוון. אני תמיד סופר לקלות את הזמן ההתנהגות שלהם עד שמגיע החתן. גם אם היא אומרת, גם אם יש לה פה קעקוע, אני רגועה, פה, משהו תמיד עובד. תמיד עובד. וכשהוא מגיע, כשיש חיבור טוב, אתה רואה, יש כאילו, בדיוק, יש כאילו איזה... נהיגה. איזה פריקת לחץ, אף אחד לא שומע, אף אחד לא רואה, לא שם לב. בחיבוק הזה של הכמה שניות, יש כל הקסם. אצלנו כמה דקות? כן, הם נסחפו קצת, הם נסחפו, יש שם איזה גם וילה כזה שעולים למעלה, לא וילה, פנטהאוס שעולים למעלה. כן, וואו. אתם יודעים מה מדהים בעיניי? שזוג רואה אחד את השני, זה קורה לי בחופות. והזמן שלהם עוצר מלכת, ושלנו ממשיך. אני כאילו מבחינתי, יו, היה את הקיו של השיר, נו, כנסו כבר, והם במומנט, כאילו, עכשיו אני כבר בריקודים כפרה, השעון רץ. עכשיו הם עומדים כאילו, עכשיו, באמת, ליטרלי, הזמן עוצר, העולם יכול להתפוצץ, והם ברגע שלהם.
אבל זה צריך זה להיות. הרגע. אבל ככה צריך להיות. זה זה מה הרגע. שהיה זה לנו. מה שאנחנו לא יודע אם עושים. אתה זה הרגע. שמת לב, אם היית, שם. לא יודע אם צילמת. לא היה אכפת לנו אבל- מאף אחד. הגענו בטיסה. והתחבקנו איזה כמה זמן, ואני כאילו הורדתי את החיבוק, כי אני יודע שצריך כבר לעשות את הזה, והיא מחבקת, אז הוא המשכתי בלחץ, לחבק. שאני אשים את זה כן. נכון. אני, תחשבי, היה לי תפקיד חיי בחופה, ולשים את האינומה נכון, בלי זה, ולשבור את הכוס, בלי להיפצע. זה שני הדברים היחידים שאני צריך וזה לעשות. מלחיץ? אמיתי? כן. חשבתי שזה יהיה הרבה יותר מלחיץ מה שזה היה. זה לא הלחיץ אותי. כשהיית בתדריך, שהמנהל אירוע עשה לכם, היה לכם מנהל חיצוני של המקום? של המקום. המקום. חמוד, מדהים, יופי, באמת. כשהוא יכול ידריך- לשים את קראו לו, עצמו. נכון, נדב. בחור מתוק נדב. מתוק, נדב. נדב. חמוד כזה. כשהוא הדריך אותך, כן. זה הכניס אותך ללחץ? להפך, הוא הרגיע אותי, כי הוא נתן לי טיפ קטן של אלופים. מהצד. הוא אמר לי, לקחת את הזה, ואז 2 צעדים אחורה, ואז זה אוטומטית פשוט ירד. היינו מה. האינומה. וזה מה שעשיתי. זה טיפ פשוט- זהב. תקשיב, חתנים. וכאילו, הסתכלתי אחרי זה בווידאו, בדקתי את הזה, אתה שחקן כדורסל, אז הוא רואה את הווידאו אחרי לראות איזה טעויות הוא עשה. פשוט עשיתי צעד. איש הייטק, מבינה? איזה- תכנות, אבל קוד. תראה איזה יופי. תרופה לסרטן, אבל 2 צעדים אחורה, זה הפיצוח של האינומה. נו, אז זה מה שאני מדבר. חשוב לא, שיש אבל מישהו כן. שמרגיע אותך ברגע, נכון, שהוא מאוד. חשב שהוא שיהיה עליך. מאוד מאוד מלחיץ, כי זה בעיניי הדבר הכי חשוב. הרבה זוגות מגיעים ואומרים, וואי, הוא אמר לי, והכל היה בלחץ, שאם אני אפספס את האינומה ואני אוציא לה את זה מהשיער, לא אומרים דברים כאלה, גם אם תוציא לה את זה בדיוק מהשיער. הפוך, הוא נתן טיפ לאיך להצליח, לא למה עלול להשתבש. וגם- ואז ואני אמרתי, גם אוקיי, זה אומרת, מה שאני עושה, וזה מה גם שיעבוד. אם מישהו יוציא את כאילו- זה, אני דוחפת לו את היד, אני פה, תסתמי כבר, שקט, יד קדם. יש מי שיניע אתכם, כאילו צריך רק שאתם תהיו בטוב, וזה שאתם ברגע שלכם, אחד זה מצטלם הכי יפה, אתם תראו את זה בווידאו, אני מבטיחה, בלי שאני יודע. מייצרת פה ציפיות גבוהות מדי. כן, כן, אולי. בדיוק. אבל אני יודעת שתמיד אני אומרת לזוגות, תחייכו מוגזם, ואז הם אומרים, איך, ככה? אני יודעת, כן, הכי מוגזם, כי בגלל הלחץ והסטרס, זה כאילו מתאזן, קצת פחות, כן. וכשאתה בתוך הסיטואציה, זה נראה כל כך טוב. אתם נראים מאושרים, ואתם נראים רגועים, לא, אנחנו נתנו שואו. כן, אני חושב שאנחנו היינו לא. משוחררים, משום מה. אני הייתי בטוח שאני הרבה יותר בלחץ, גם איזה אני. מהממים. וזה היה... והיינו, מה זה, נהנינו, אני נהניתי מכל רגע. כאילו. באופן בוא. כללי מהחתונה, מה? היינו מאוד כאילו בצ'יל קול. וסבבה. לא, אבל שימי אותי על האדמה, 2 רגליים בתוך האדמה. קודם כל ניתן סיטואציה אחת שהייתה לנו שם. כן. ההתארגנות הייתה ביפו, בבית כן. מגניב כזה, כן. ממש מגניב אגב. בעיצוב שלו ואפילו בחלוקה היה שם עניין. אוקיי. והאירוע היה ב7, וידעת כמה זמן לקח לי להגיע מיפו עד לפחות ל7? שעה. 40 דקות פלוס קונקשן. כן. 40 דקות פלוס קונקשן. ואני ככה עם השמלה מתקמטת, בפקק. והמתוקה נמצאת באוטו, לדעתי בסבלנות C, אני חושב שהרבה אחרות כבר היו יוצאות מתוך האוטו, והולכות. מתחילות לא, ללכת. אין מה לעשות. כן, אבל גם אחרי זה, והנה, והיה פה קושי, ומצאנו את עצמנו בסוף מצלמים שם באזור, כי צלם, כאילו בסוף, צריך להבין, הלוקיישן לא מעצב את הזוג. כלום. הזוג מעצב את הלוקיישן. חד משמעית. זאת אומרת, זה מה שמעצב את הסיפור בתוך התמונה. עדיף שלא יהיה פחים וזה, בסדר, אבל שורה תחתונה, הזוג עושה את שלו. ומצאנו את עצמנו באמת מטיילים שם מסביב, בספונטניות C, ואגב, היה טיפה חם. קצת חם. מאוד. כן, המלווה רץ להביא לי את היה. זה מאיך מתנו, אתה היה אמרת, איתנו, הוא קצת נראה לי חם לך קצת, לא? משהו כזה. היה איתנו אלעדו, שהוא גם צלם מהתחום, גם הבא מעולם החתונות, אלעדו הקופץ? כן, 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 ואחר כך הוא היה אמרו לי, זה מלווה המנטר, שלנו. ואמרתי לו, אני לא זיהיתי. מה? אני בכלל חשבתי שהוא שחקן כדורגל שראיתי אותו פעם ראשונה, ואמרתי לו, דרך הוא נראה אני לא כדורגלן זכרתי, חשבתי שאתה כן, שחקן כן. כדורגל ואני ואלעדו מתפס. הקופץ, אני... ברור. והבחור כמו ספורטאי אמיתי, רץ, הלך, הביא איזה מגבת, מתוק. טס, תקתק, באמת, זה ההבנה של זה מאחורי חבר. הקלעים. בוא, זה שבחרנו חבר. מלווה טוב. בדיוק, זה ממש. חבר, הוא מבין שהוא בא לתת, הוא לא בא עכשיו לבלבל את המוח איזה ולחפש כיף. לדכא. ואני מאוד מאוד הערכתי את זה. חוץ מזה שהוא, כאילו, בחומת מהתחום. הבדיעבד שלי, הוא מהתחום. נכון. ווואלה, הוא רואים, הוא מכיר, הוא מבין, הוא יודע איך זה עובד. יודע לתזז את העניינים, כן. אבל בסוף, תראי מה זה, גם היה את הדיליי, גם היה חם, ומעל הכל, השניים האלה משוטטים באמצע הכביש. ובאמת, בדרך כלל אני אומר להם, דברו אחד עם השנייה. לא צריך, אכלו את הראש אחד בשנייה. הם היו ברגע הם היו עסוקים עסוקים בעצמם. אחד בשנייה. איזה כיף זה, יואו. מה אתה רוצה בכלל? וואי, להפך, זה- מתן אמרנו, טיפה לפעמים כן, סתום את תפסיקו הפה, לדבר כי שם. כי כשאתה מצטלם בסטילס, אז כאילו רואים לך את הפה פתוח. בדיוק. הוא אמר את זה יפה, תשתדלו לא לדבר. הוא אמר, כן. אם אפשר לא לדבר, משהו אולי כזה. תדברו אחר כך. אפשר לפרגן למתן שהוא מגיש רך, באמת, וואו, זה מתוק, מדהים. מה זה, עגול, וואי, נעים. הוא מאוד. מושלם. אני אמרתי לו,
אל תתבייס. הוא אמר, אני אמרתי, אני רואה שמבאס אותך כאילו קצת שאנחנו, כאילו, מבאס אותך לרדות בנו. תרדה בנו, כאילו... כן, כאילו, תגיד לנו צריך מה לעשות. תגיד לנו מה לעשות, צריכים- זה מה שאנחנו צריכים, אחרת צריך אנחנו לנהל נפריע אותנו. לך. כאילו. אנחנו ננהל אותך. כן. רגע, הלכנו, עכשיו- תבוא, אנחנו שם. עכשיו יש לי מלא בדיוק. שאלות מעניינות, כי אני באמת רוצה לשמוע פרספקטיבה של זוג שעשה את הכל לבד. אני מאמינה שזה פעם ראשונה, זה אפס ידע, אתם לא הפקתם חתונה. בואו נדבר רגע מספרים, כמה אולמות ראיתם, כמה ספקים ראיתם? או. היא תתחיל מהזה, אני רק אגיד זה שאנחנו... טוב, היא לא תסכים איתי, או שאולי כן. נו. אבל שנינו אנשים שמצד אחד יודעים לדייק ומה אנחנו רוצים בדיוק, מצד שני לא החלטיים. כי אנחנו מחפשים את הכי מדויק שיש. אני אדבר בשמי, אבל נראה לי שגם היא לא הכי החלטית שיש בזה, אבל זה לדעתי בגלל שאנחנו מחפשים את ה... תדיוק. שוב פעם, אני מזמין אתכם להיכנס ליוטיוב ולראות את כשאנחנו הבעות רואים את הפנים זה, של זה- מיכל. כנסו ליוטיוב, תראו את הבעות הפנים. אתם לא תבינו על מה אנחנו מדברים, אם לא תראו את הבעות הפנים. בדיוק. ועכשיו היא עכשיו אפשר תמשיך. להמשיך. כן, סליחה, לא, מיכל. אני אתחיל להגיד שכאילו, בהתחלה אמרו לנו, תשבו, תחשבו מה הוויז'ן שלכם, איך אתם רוצים שהחתונה תיראה, כל מיני כאלה. כן, זה קורה רק במשפחות הכי טובות. יש לנו טלפון מוזיקת שלך? רקע. כן, מעניין. וואו. זה הזמן לקום ולרקוד? וואי. תקשיבו, זה מרוב התרגשות. הוא שכח? רק שתדעו. רגע, בחיים אבל לא קורה לשוקו. אפשר לשתות את שלוק בזמן הזה. בטח, כן. שתו. איווה, שוקו חזור אלינו. אתה שיא מתרגש היום. מה זה? אתה שיא ההתרגשות. לא, האמת, בפעם הראשונה נפתחתי מהטלפון, כי באמת רציתי להקשיב, לא הייתי צריך את ה... אשכרה. יאללה. אז אנחנו, זה מה שהכינו אותנו. תשבו, תחשבו את זה, ואנחנו, תכלס, לא לנו שם מושג מה אנחנו עושים. בואו באמת, נתחיל ללכת. טבע, לא טבע, עיר, לא יודעים, לא יודעים. ואתם מתל אביב והמשפחות מתל אביב. אני במקור מתל אביב. אני מושבניק מהצפון, אבא רפתן, כאילו, כן. גדלתי בשדות של עמק יזרעאל, כאילו... ודווקא אני רציתי להתחתן בטבע, החלום שלי היה להתחתן בים, על החול, באמת היה לי חלום כאילו כזה. ולא ידענו, אז אמרנו, טוב, יאללה, הולכים לבדוק כל מיני סוגים. ופשוט כאילו, מבדיקה שלנו, בדקנו כל מיני עולמות, כמה ראינו? אולי... שמות אפשר או שכאילו בלי זה? עדיף בלי, שלא? אבל כמה בערך? בין 8 ל10 מקומות. וואו. כן. אתם אומרים וואו. ואנחנו... נהנינו. כן? עכשיו, אנחנו הפכנו את זה לכיף שלנו. כיף שלנו, דייט זוגי. אני אפילו קצת כאילו. מתגעגעת לזה, כי לא, אני כל... פשוט עפה עליכם. לא, כן, כי- כן, כי כל פעם שהלכנו לראות אולם, זה היה דייט. הלכנו לראות מקום והלכנו לאכול איפשהו. הלך הזה, גילינו מלא מקומות אתה לאכול בהם. מגיע לאולם, פותחים לך בקבוק יין, תמרים לחיים, נותנים לך קצת, אומרים לך, בוא'נה, יש חתונה עוד כמה דקות, רוצה לטעום? לא, אתה אבל לא תואם. בחתונה עצמה גם, כאילו, היינו באים לאולם, שומעים מה שצריך, והולכים למסעדה. כן, הולכים למסעדה. כאילו, הלכנו, ככה זה היה. מושלם. היה כיף, נהנינו מכל רגע, קצת התבאסנו אפילו אחרי שבחרנו. כן, כי זה כאילו הפסיק, כי נגמר. הפסיק לנו הדייטים, והיה צריך להתחיל לבחור אתם חור יכולים להגיד, ספקים. אף בעלי אחד לא יראה אולמות, את זה. אם בעוד שבועיים, חודש, אתם רואים את אז הזוג הזה הזוג בא הזה- מתעניין לתאריך, תיזהרו, זה תרגיל. תרמית הזוג שמחפש אולם הם נשואים. האמת שאנחנו יכולים לעשות את זה, אבל באולמות חדשים, שלא יהיו אותם. ברמה יש פה שכבר, מצלמה, כבר לא. ברמה יש שכבר, 480 אולמות בהצלחה. היינו, אחרי שכבר סגרנו בשבע, אז הלכנו לראות, טיילנו בהרי ירושלים, והלכנו לראות עוד מקום שעוד לא נפתח בכלל. הלכנו סתם, אמרנו, זה ליד זה, עברנו בדרך. בוא נעבור, בוא נסתכל, כאילו למה להסתכל. מקום עם פרזנטציה, הוא עדיין לא מוכן. לא. כן, הוא עדיין כן, כאילו, יודעת. את יודעת איזה מקום זה כן, בטח, כן, כן, כן. וכאילו, באמת נהנינו מזה. עכשיו, גם מה שעוד זה עשה, זה גרם לנו להבין קצת פרופורציות לגבי מה אנחנו מחפשים. בדיוק. כלומר, נסענו לגן באזור השרון, ואמרנו, רגע, ביום האירוע, אנחנו הולכים לנסוע את הפקקים האלה, וחברים שאנחנו הולכים לאכול את הפקקים האלה, וזה באמת, אנחנו באמת רוצים את זה. כאילו, הלחץ יכניס אותנו לכל מיני דברים כאלה. איזה טיפים, זהב, חבר'ה, היה לנו תוציאו פשוט- עט ודף, ותתחילו לרשום את מה שכתוב, וגם ברוורס, מהרגע שהתחלנו. היה לנו חשוב יום חמישי, זה הדבר היחיד שידענו, שאנחנו רוצים יום אם חמישי. הייתם מתחתנים איתי, בחיים לא הייתם מתחתנים בחמישי. יאללה, נו. רצינו חמישי, אמרנו, טוב, אפשר להתפשר על יום רביעי, סבבה, אבל היה לנו חשוב המסיבה. רצינו שאנשים כאילו יהיו במסיבה עד הבוקר, שלא יהיו מוטרדים שהם עובדים יום אחרי, אמרו לנו, מה, חברים שלכם יישארו עד הסוף, לא עניין אותנו, אנחנו רצינו מסיבה. זה היה מסיבת חיינו, וזה מה שהנחה אותנו. ואז כל החישובים האלה של הנסיעות, ואנשים הגיעו עייפים ועצבניים, והרבה מאוד מהחברים שלנו הם תל אביביים. אז הבנו לאט לאט איפה אנחנו צריכים לסגור ואיפה לוותר, ואולי החלום שלנו של הטבע לא יהיה, אולי במקום אחר, אולי בקופת גן. כן, אולי נעשה בתאילנד. נדבר על זה אחרי. אולי, יש לנו מעצבת לסדר לכם שם. יאללה, אני רוצה. אז זהו, ואז הגענו למקום האדיר הזה של השבע, ששילב גם קצת את הטבע וגם את העירוניות ביחד. הרגשתם באיזשהו מקום שזה קצת
קצת אתם מתפשרים, או שכשהגעתם למקום וכל האלמנטים התחברו, אז אמרתם, אוקיי, זה? אני מבין מאיפה זה בא. העניין של ההתפשרות זה שיכול להיות שהחלום היה, אם היינו בים, על הים, והכל היה זה, וביום חמישי בערב, ומחוץ, כאילו אחרי הים, היה את השבע, כאילו היית יוצא מהים והיית עומד מול השבע. אבל בסך לא התפשרנו. כי השבע נתן לנו תשובה על כל הדברים שרצינו. כלומר, על האוכל, על האווירה, על החופה שהיא בחוץ ולא בפנים, על האולם שהוא בפנים ויש מסיבה. ומזגן. ותל אביב. והאנשים שכאילו הרגשנו שהם באמת, אפילו זה מצחיק, אפילו המנהל לוגיסטיקה שם, או שאני מנהל טיפול, שניר, שבאנו ופגשנו אותו פעם ראשונה, סחבק, כאילו הכי גבר שיש, באמת התלהב לראות אותנו. ושבאתי אחרי זה עוד כמה פעמים, הוא אשכרה זכר, ואשכרה, זה אנשים שכאילו מבינים שזה התודעת שירות. עכשיו, אתה יכול להסתובב... בהתלהבות אמיתית גם, אתה לא יכול לזייף אותה. אי אפשר לזייף. זה 100% אמת. וכשאתה מסתובב במקומות אחרים, היה לנו מקומות שהסתובבנו שעה, וכאילו אף אחד לא מדבר איתנו, עוברים מולנו אנשים, ואף אחד כאילו לא זה. שם כולם שואלים מי אתה, כאילו מתעניינים בך, אכפת להם ממך. הבעלים של האולם, לירן, כל הזמן היה איתנו, ודיבר איתנו, וייעץ לנו, ונו, מתי זה נשאר כאילו בחתונה שלנו עד מאוחר, למרות שהיה צריך לטוס שעה אחרי, שלח לי תמונות מחול, כאילו. לא, באמת, זה אנשים אדירים, וגם רצינו שאנשים יבואו בקורקינט, יבואו באוטובוס, יבואו כאילו בכיף שלהם. מושלם. ופשוט ייהנו, כאילו, זה מה שהיה חשוב לנו. כן, אז בקצרה, התשובה היא לא התפשרנו. כן, ענה לכם על כל הציפיות וכל השאלות, כי גם אתם אירחתם בצורה מיטבית את האורחים שלכם, ומצד שני גם זה ענה לציפיות שלכם, למעט זה שלא היה באמת ים, אבל בסופו של דבר תמיד צריך לוותר היה ים אנשים. על יום, על רגע. אני תמיד אומרת, אני גם אומרת את זה המון לזוגות, ולא מבינים את הערך. לפעמים אתה רוצה מקום ספציפי, זהו, רק אותו. אוקיי, אתה לא יכול להתחתן שם ב5 בספטמבר, אז בוא נזוז לסוף אוקטובר, בוא נזוז רגע שנייה, בוא ניקח ימינה, שמאלה, אני צריך להתפשר על משהו מהנקודות. זהו, אז כאילו, אני רוצה לקחת אולי למשהו שהוא קצת ישן, אבל כאילו בסלקציה של המקום אירוע, אמרתם את הפרמטרים בגדול, אבל היה דברים שכאילו גיליתם ועשה לכם ביג נו-נו, בלי שמות כמובן. במקומות מסוימים? כן. כי בסוף כן הלכתם לשרון, כן הלכתם לבדוק פה, כן הלכתם כאילו טבע, לא טבע. מה פתאום קלטתם נגיד? בעולמות שלא רצינו? כן, בכלל, תני אחד, אני אתן אחד. נראה לי שיש מלא, וואו. לא. מוציא את הבלקבוק. קודם כל, רחבת ריקודים. היו מקומות שפסלנו על איך שהרחבת ריקודים הייתה בנויה. נכון. אוקיי. כלומר, מספר מקומות. קטנה מדי, לא מספיק זה, לא קשורה, נגיד... מה זה? זה תאורה? תקרה לא מספיק גבוהה. כאילו, סליחה, רואים בווידאו. כל המסביב כזה. מתוחמת, כאילו מדי. ואם עכשיו עולים לשבע, בשבע יש את זה בדיוק. הדבר השני זה... לנו היה מאוד חשוב, גמישות, מחשבה נגיד בתפריט ובזה, והיו מקומות שאמרו, זה אנחנו, תתמודדו. בלי טעימות, בלי כלום, אנחנו רצינו מדויק. מה עשיתם באוכל? אנחנו רצינו אוכל מדויק, אמרנו להם גם, אנחנו לא רוצים המון אוכל, אנחנו רוצים אותו מדויק, שיהיה בטעמים שלנו, שיהיה ברמה גבוהה, שיהיו דברים קצת חדשים, אנחנו אוהבים מסעדות טובות, אז שיהיה כאילו מה שדומה לטעם שלנו, ולא כולם זרמו איתנו, מי שלא, אז הכל טוב, אז פחות התאים לנו. זאת אומרת שהגעתם למקום שאמר לכם, זה מה שרשום פה, אתה אפילו לא רואה את זה, כי אמרתם גם לי טעימות, אז כאילו, איך אני אמור לדעת? יש לנו תפריט, אנחנו יודעים מה אנחנו עושים, שזה דרך אגב לגיטימי לחלוטין. כן. זה המוצר. ואנחנו עובדים שנה, שנתיים, 10, 15, 30, 90 שנה, וזה המוצר. ואנחנו לעומת זאת באנו למקומות, סליחה, שרצינו, ואמרנו, בוא רגע נדבר על זה. אנחנו, כמו שהיא אמרה, אנחנו רוצים לא מעניין אותנו שיהיו 7 סוגי בשר ו12 סוגי זה, אנחנו רוצים שיהיה מדויק ושכל אורח ייהנה מכל ביס שהוא אוכל. ותאמינו לי שיש מספיק אוכל. כאילו, אנחנו יודעים שיש מספיק אוכל. אנחנו גם יודעים. זה חיבר אותי לעוד שאלה. מה הדבר הכי מוזר שבדקתם באולמות? חיוך שלך עדימי את עצמה. שירותים זה לא מוזר. בדקתם שירותים? כן? סטנדרט. הייתם נכנסים באולם? כן, נבדקי או לא? בטח. זה כמו שכשאתה הולך לדירה בתל אביב, אתה בודק את הזרם של המים, כאילו זה אותו עיקרון. בסיסי. די סטנדרטי, כן. גדול. בדקנו את הדשא שהוא לא סינתטי, סתם. האמת שאני לא חושב שבדקנו דברים כאלה מוזרים. לא, אבל נגיד, בהתחלה היה לנו את הרשימה הזאת של ההקלות אורבניות, של כל הזה, אז כאילו חשבנו ללכת עליה, אבל איך כאילו... לגשת על זה. אבל א', כאילו, אוקיי, ביטוח של אולם וזה, שזה נשמע כאילו, זה... בסדר, דברים, לא היו איזה משהו... לא, אני מנסה לחשוב אם עשינו משהו מוזר. מה, בדקנו משהו מוזר? אנחנו חושבים נורמליים. כן, אני גם חושב שהיה לנו פיל, כאילו שוב, הפיל. נורמלים, כן, לבדוק את השירותים.
לא, בסופו של דבר... כל אחד והמקור והצרכים שלו. תראה, השירותים יכולים להעיד גם על המטבח. שירותים יכול גם להעיד על מקום לחברים, אבל אני רוצה לקחת את זה מקום קדימה. לחברים. על איפה ממשיכים את האירוע, אתה אומר. רגע, ולא דיברנו על כמה תאי נכים עיצוב. יש לכם? גם היה חשוב עיצוב. ברור. זה הדבר מבחינתי שהיה הדובדבן שבקצפת שבחתונה. עכשיו שאלה, הוא היה חשוב לך לפני וגם אחרי החתונה? חד משמעית, כן. קודם כל, אני אגיד שאני אדריכלית, כן, אז גם זה מגיע משם, זה לא מגיע משום מקום, אבל לי היה חשוב, באמת, אמרו לי כל הזמן, עזבי, העיצוב, אנשים לא רואים את זה, הם לא זוכרים, אמרתי, לא מעניין אותי מה אנשים יגידו, אני רוצה להיכנס לעולם, ושיהיה לי יפה בעיניים, שיהיה לי אווירה טובה, אצלי עיצוב זה יכול לשנות לי את ההרגשה, ולכולם אגב, גם אם אומרים שכן וגם אומרים שלא, היה חשוב לי מאוד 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 מקום שאפשר לעצב אותו, או שהוא כבר מעוצב בטעם שלנו, כאילו זה ממש היה... אז לנו זה היה מאוד מאוד חשוב. מי עיצב לכם את האירוע? פתית. פתית. כן. מהמם. כן, כן. ומה עשיתם? תנו לנו כזה סגנון בערך. רגע, בוא נדק לשאלה. מה עשית? אתם, אני מדברת. שילמתי. קודם כל, הייתה לי מעצבת אדירה ומדהימה. מהממת. לא, אבל בתהליך עצמו, אחותי, כנסי טיפה פנימה. כי אני רוצה להבין איך את רואה, איך את ראית את זה. זאת אומרת, היא באה, אמרה לך, בואי, שיק, זה צמחים. לא, אז קודם כל היה לי תהליך עם זה, אני חיפשתי המון מעצבות, ועד שמצאתי, אני אשים את הדברים על השולחן, ואני אגיד שעשיתי מצגת. לא באמת. לא באמת. את שולחת לי אותה. אני חייבת לראות את המצגת. אני מעלה את זה בתוך הפרק. גם ב7 אמרו לי, תשלחי לנו, זה אחלה זה. לא, באמת, העיצוב כל כך חשוב לי. צילמתי כל מקום באולם, כל מקום. ואמרתי, פה אני רוצה שהפרחים יהיה פה, כאן אני רוצה את זה, כאן אני רוצה את זה. אני ידעתי בדיוק מה אני רוצה ואיך. עכשיו, אני עברתי עם זה גם תהליך. בהתחלה חשבתי שאני עושה את זה, כאילו הבית שלנו הוא מאוד כזה, הכל קש וירוק, וכאילו אני מאוד מאוד אוהבת את הסטייל הזה. אז אמרתי, אני אעשה את החתונה בסטייל שלנו, כאילו ממש, היה הכל עם הפיות קש, היה כאילו... כזה. ואז יום אחד סתם הלכתי ברחוב שישי בבוקר, ראיתי חמניות, ואז בום. אמרתי... כאילו שבועות, קריאת הזה, כאילו כל הדברים ש... התחתנו 4 ימים לפני שבועות. אמרתי, זהו, זה החתונה, אני משנה קונספט, עשיתי הכל, חמניות. כי רציתי שאנשים ייכנסו ויהיה להם שמח בלב, וחמניות זה שמח, וזה גם זוגיות טובה. יש הרבה סממנים מאוד טובים לחמניות. וזה ככה הנחיתי את המעצבת, רק שהמעצבת לקחה את הקונספט שאני עשיתי, והגדילה את זה פי מיליון, ועשתה את זה, באמת, אני נכנסתי לאולם, ואני לא האמנתי למראה עיניי, אני לא האמנתי, אני לא ידעתי איך להכיל את זה אפילו ברמה הזאת. היא ממוטטת אותי עכשיו. אני הסתכלתי על זה, ואמרתי לה, מה זה? באמת, כאילו, איך הביאה את כל הצמחים הכי מיוחדים שיש, והכי כאילו, דברים שאני בחיים לא הייתי חושבת עליהם אפילו. ועכשיו, העיצוב, כאילו, ממש עשינו, יש לי חברה גם, מאוד טובה, שהיא מעצבת גרפית, שנים, ויצרנו את כל הגרפיקה, וממש חיכה לכל זוג, חיכה על הפתק, על השולחן, איזה כיף שבאתם, כזה, קוד QR לאיזושהי אפליקציה של תמונות, כאילו, שאנחנו מבקשים שכל מי שמצלם באייפון, כי אצלנו אנשים כאילו בטירוף מצלמים, שיעלו את הכל כאילו לתיקייה מסוימת, שיעלו את התמונות וואטסאפ, זאת אומרת, הכל היה מדויק, כי אני רציתי שיגיעו לחתונה שלנו, שידעו, זה החתונה שלנו, לא העיצוב של כל בן אדם אחר. לא גנרי. לא גנרי, מישהו שידע, ובאמת, אנשים שכאילו מכירים אותנו, אמרו, אין, זה פשוט היה, אתם על הצלחת, זה כאילו, ידעו שנכנסו לחתונה שלנו, ושלא של אף אחד אחר. וזה בדיוק מה שהיא רצתה, כאילו בגדול. זה היה חלום שלי. זה מה שהיא אמרה, אני רוצה אגב, שיכנסו אני וכאילו... ממש אהבתי את הרעיון הזה של ה-QR, כי תחשבי, בסוף התפיסה של היום, שאנחנו מצלמים בפלאפונים, הכל הולך או לסטוריות שלך, או לסושיאל, ואז גם זה מתפייד. מתפייד לגמרי. ופה, כבר גם ככה כולם מצלמים. אני אומר לך, כשאתה מצלם את הכניסה לחופה, זה נראה כמו פרסומת לאייפונים, כן? זה נראה אייפון וסמסונג. אתה צריך לצלם דרך הטלפונים. אמרתי לך, כן, ואז אתה כאילו עושה קלוזאפים, וסתם חרטות של דרך פוקוס וזה, ואז אתה אומר, מה אני עושה? לא, זה מדהים, כי... אבל באמת, יש לך בסוף, סוף היום, יש לך כאילו היום, יש לכם מאגר, שהוא מורכב מאיזה 100 צלמים, כאילו באופי אישי, מה שנקרא, שצילמו כל מיני זוויות, וזה לא רק הסטורי שאתה באת וראית אותו לאיזה 24 שעות והוא התפייד, הרי הערך שלו גם, שכל תמונה ווידאו זה רק
עוד, ככל שהזמן יחלוף, יהיה לזה יותר ערך. ומה שמדהים בזה, שזה גם נגיד חברים שלי, שצילמו חברים שלו, שלא מכירים אחד את השני, רואים במאגר תמונות שלהם, שהם יכולים להשתמש ולהוריד ולעלות, כאילו, זה מה שהיה, ועשיתי על זה מחקר שלם. אני ממש רוצה רגע לעצור ולשים דגש מאוד מאוד גדול, לכל הזוגות והקלות בעיקר ששומעות אותנו. את אמרת משהו מה זה חשוב. אני שומעת את זה הרבה בפגישות ראשונות עם צעירים יותר, שבאים ואז החתן אומר, טוב, אבל לא זוכרים, אז לא משנה כמה תשימי. כאילו, כי לא, זה חשוב יותר, לא פחות, whatever. ואת אמרת משהו שממש עכשיו זה פיצוץ מוחות למי שצריך לשמוע את זה. זה לא משנה מה חושבים, זה משנה איך אני רואה את החתונה שלי. בדיוק. ומה אני רוצה להיכנס לאולם, ועזבי שהייתה לך מעצבת מעולה, ופצצה לך את האשליה להרבה יותר גדול ממה שחשבת, וזה מעולה, אבל את יודעת מה את רוצה. את יודעת מה הצבע שאת רוצה שילווה אותך, את יודעת מה את רוצה לראות שאת נכנסת לאולם, ולחופה, ולזה עצמו, וזה מה שצריך להיות, שם זה הנאמנות לעצמך. לא אכפת לי אם האורח הזה רואה ששמתי שם דליר או לא שמתי, לי זה חשוב, אז אני אעשה את זה. והפידבק היה בסוף, וואי, זה כל כך שלכם. לכם. לא, כולם נתנו פידבק על העיצוב, ממש. כולם, עכשיו, אפילו חברים שלו, אפילו חברים שלא. שלי שכאילו... לא אמורים להגיב. כן, כאילו דברים, מה הם יודעים בכלל זה. עכשיו, האבסורד בכל העניין, שאולי זה לא לרעה כל כך, אבל יש אנשים שחושבים שככה האולם מגיע. נכון. נכון. ופה צריך לשים דגש על זה, גם לזוגות אחרים ובכלל, שיבינו שהרוב האולמות מגיעים ערומים, וכאילו צריך להלביש עליהם את מה שאתה... להסביר להם את זה. צריך לקחת את זה מאוד מאוד בחשבון גם בתקציבים. נכון. זה חלק משמעותי. כי זה חלק מאוד משמעותי, ואנשים לפעמים לא מבינים, שמים סכום שחושבים שהוא הגיוני, אבל עיצוב עולה הרבה כסף, פרחים היום עולים המון כסף, אז יש כל מיני דרכים לעשות את זה קצת פחות או יותר יצירתי, אבל אני אגיד שאני באתי מאוד עם ידע מה אני רוצה, אבל אני, ברגע שאמרתי לה מה אני רוצה, אני גם שחררתי את המעצבת, ואמרתי לה, זהו, זה שלך, אני לא מתערבת לך יותר. אחרי המצגת. לא, אבל הנה, היא לקחה את זה, המצגת כפרה, עכשיו זה שלה. כן, היא אבל הייתה היא יותר לקחה את טובה זה באמת ממני, לזה. היא הייתה יותר טובה ממני, והיא... את רואה את זה, זה גבולות גזרה. כן, לתת גבולות תעשי מה גזרה. שאת רוצה. אבל רק את זה. מפה את רואה יורה. בסדר, אבל זה מדהים, זה נותן לך... לדעתי, קודם כל, זה המהלך הכי נכון לעשות מול איש מקצוע. כי once אמרת לו, תשמע, זה מה שחשוב לי. כן. עכשיו, בחרתי אני סומך לך, עליך. תן לך לעבוד. כאילו, מושלם. בוא תייצר לי מה שאתה יודע. וגם זה במצב שהיא יודעת מה היא רוצה, מצב שזה מעולה. תחשבו שיש הרבה אנשים שלא יודעים מה הם רוצים מעצמם, ואז זה גם טוב, אבל אתם צריכים לקחת בחשבון, שאז המעצב זה ילך טוב מדי. לכל כיוון. לא, אבל מה טוב תגיד מדי. עכשיו לחתנים שאומרים, יאללה, עיצוב לא חשוב? גם לנו היה שיח כזה של נכון, כאילו, לא חד צריך זה משמעי. יותר מדי כסף. נו, אז אני- בדיעבד, מבלי לישון מעניין עליו בסלון בוא היום. כן. נדבר על זה, כן, כן. סתם. אני חד משמעי אגיד, קודם כל, שהאישה תמיד צודקת, וצריך שהיא תהיה מאושרת. לא ברצינות, אבל אני... לא, קבל את בטח, זה. וזה לא רק האישה, ברגע שיש לך בן זוג או בת זוג, שיש להם משהו שחשוב להם מאוד, וזה יעשה אותם מאושרים, אז כאילו ברור שצריך לראות שלא מגזימים ולא נסחפים ולא פה ולא שם, אבל צריך לתת להם חופש וצריך לתת להם לעשות מה שהם זה, כי בסוף, בעיקר שהיא יודעת מה היא רוצה, כלומר, היא לא שיגעה אותי ובאה ואמרה, כאילו, היא להפך, היא לקחה את זה לכיוון האמנותי שלה ולאהבה שלה, והיא עשתה מזה כאילו, זה לא שהיא כל יומיים הייתה בוא נוסיף, בהתמוטטות עצבים בוא נעשה, וכאילו בוא זה, אלא נעשה. להפך, היא ידעה בדיוק מה היא רוצה, אמרתי לה, זה שלך, תרותתי, תיעצי איתי, זה שלך, תעשי מה שאת רוצה, אני סומך עלייך. ברור שאני שמרתי קצת על התקציב, ניסיתי, כי הבנתי זה היה שכאילו... שלך. ניסה. אבל ניסיתי. כן, לא, אבל הוא קיים את התפקיד שלו בסוף, נכון? נגיד, לא קודם כל שם זה גם רק אחרי התקציב זה כתבה מעל התפקיד החברה. שלי תקציב, זה כן, זה כסף התקציב משותף. שלה, כן, ברור, אנחנו- זה לא שזה- חד זה- משמעי. זה- לא, אבל עדיין החלטה. אבל חושב הוא היה שלכם- מעורב כל הזמן. זה יש אף פה איזה פעם- משהו, שימי לב. כן. כי את פעלת באותו רגע במקום קריאטיביטי, ואפילו קצת רגשי אפשר להגיד, והוא בסחלטני באותו רגע. כאילו, גם אם הוא לא עכשיו קיצר לך את הכנפיים. כן, בסדר? לא, אבל אבל אני הוא- גם שמתי לב אבל היא שמה לב, לתקציב כן, ברור, כל חד הזמן. משמעית. אני כל הזמן אמרתי ברור. לעצבות, אני לא עוברת את התקציב הזה, ואם צריך טיפה יותר, לא, אני הייתי על התקציב כל הזמן. כן. זה לא שחררתי לרגע. אז חד משמעי, כאילו, כן, ועכשיו בדיעבד, ברור שצריך לשים יד על התקציב, או עין, או לב, או whatever, אבל זה אירוע של פעם בחיים. עכשיו, לא באתי ואמרתי, תצנחו ממסוק, נכון. אבל בוטל, כן זה לא היה אמרתי, בסוף. מה זה? זה בוטל. זה לא- בוטל, לא יודע, זה לא התקציב. הרי לא הוצנח. בדיוק. אבל כן, לגמרי, ללכת עם החלומות שלך, או עם מה שחשוב לך, או עם דברים כאלה, כי בסוף, נכון, זה לא 1,000 שקל לפה, 1,000 שקל פה, זה יותר זה, אבל זה אירוע של פעם בחיים. וכאילו, כל עוד אתה לא... בדיעבד התקציב שלכם היה... אז זהו, אז אנחנו עובדים אחרת. כן.
יש אנשים שעבדו עם תקציב, ואמרו זה מה יש ואותו נחלק. אוקיי. אנחנו באנו ואמרנו, קודם כל סגרנו את המקום. אז כבר המקום... מסגרת. לא, המקום כאילו... זה לא שבאנו ואמרנו, זה יקר, זה זול, זה פה. כאילו, החלטנו שאנחנו עושים את זה בשבע, סגרנו שיום חמישי, זה כאילו היה תקציב לזה. ואז לקחנו את כל מה שנשאר, ושמנו לעצמנו תקציב. עכשיו, שמנו אותו בהערכה של מה שנראה לנו. חרגנו לדעתי באזור 10% מהתקציב הזה. חלום של כל משפץ דירה, לשמור על נכון. 10%. נכון, אבל בוא נגיד שאם פעם, כאילו, בוא נגיד שהתקציב או העלות של החתונה הייתה בערך 20% מה שאני היה לי בראש. אבל בינינו, מה אני מבין? כאילו, יום חמישי, ביוני, בתל אביב. כן, כאילו מקסמת את הסקיילרס של המחיר. הגיוני, כאילו, בואו, לקחנו את, כאילו, חוץ מהצלם וידאו, לקחנו כאילו את כל האנשים שכאילו מטור. הכי טובים, נכון. כל העיצוב עליי. לא, אבל זה נושא ממש חשוב, כי ממש התחלנו לתכנן את החתונה, היינו קלולסים. קלולסים, נכון. אמרנו, מה חיפשתם זה? מידע? מידע? חיפשתם מידע באינטרנט, כל כמה הזמן. עולה חתונה, משהו. לא, אבל הזמן. איך מחפשים, כאילו, מה? ולא נתקלתם כמה עולה בפודקאסט חתונה שלנו? בגוגל? בטח ש... לא היה. ראינו? נכון, בעצם, נו. בטח שראינו. ככה ידענו, ככה... אני למדתי הרבה דברים בפודקאסט שלכם, שתדעו. המון. וואו. המון, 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 אתם אדירים ברמות. אגב, היא שאלה אותי אם הקשבתם, אמרתי לה כן, וזה, כי רציתי לא, מה שתרוויח את זה פתאום, הייתי ונראה. מראה לו כל הזמן פרקים, תראה מה שוקו אמר פה, מה אמרו פה. הוא לא עומד מאחורי המילה. בהתחלה, לא, אבל בהתחלה זה סופר מבלבל, ואנשים אומרים, טוב, יאללה, עושים חתונה, צריך כאילו להתחיל ברבק. ובאמת, הטיפ הכי גדול שאני יכולה לתת כאילו לקלות היום, זה כאילו, רגע, שנייה. תעצרו, רגע, תחשבו לאט לאט. המאפרת הזאת, לא שרציתם לא פנויה, לא נורא. זאת אומרת, אני בהתחלה מאוד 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 נלחצתי, שיש לנו תאריך מאוד מבוקש, ושלא נשאר עוד הרבה זמן, ויש לי עוד חברות שהתחתנו באותו זמן, וקצת כזה גם נלחצתי מזה, ואז, דבר ראשון, תצחקו, סגרתי את האיפור שיער. לא צחקות, זה דבר ראשון שסוגרים. כן, זה קורה. את ממש לא מוזרה. בדיעבד אמרו לי שמה? איך לא סגרת קודם, כאילו, את ממש צלמים נורמלית. עניינים. יש. מגיעים אליי, אחרי שסוגרים מולם, סיפור שיער. אני אומרת, אני מפיקה, אתם יודעים. כן, עכשיו זה שלב שלך. אבל זה בגלל החוסר הבנה. זה בגלל החוסר הבנה. זה מה שאנחנו מנסים לעשות פה, ולהבין שכשאמרו לך, אמרת את זה בתחילת הפודקאסט, אמרו לך, שבו רגע, תבינו מה אתם רוצים. כן. שם תעצרו. שם, בדיוק בנקודה הזאת של שבו, תבינו מה אתם רוצים. ליטרלי, דף 6 שורות לכל אחד. 6 שורות. אני רוצה בים, אני רוצה חופה וזה. ליטרלי. עשינו את זה. היינו בסופש במדבר. נסענו לסופש מיוחד בשביל זה. וישבנו, סופה עליכם. היא קנתה מחברת כזאת של wedding כזה, משהו. וואי, סופה. ופשוט כתבנו את 3 דברים, כל אחד לדעתי, שכאילו הכי חשובים לנו. נראה לי, אני לא יודע, אנחנו מעניין נפתוח את זה, לראות מה אם זה מה כי אחד שקלטנו. שלך לדעתי אז זה חתונה בים, נגיד. אבל... אנחנו נצרף לפוסט התמונה של שלחו לנו, שלחו לנו. המבנה. לא, אבל באמת, תשמעו, אנחנו לא האנשים הכי עשירים בעולם, וגם לא הכי מסכנים ולא הכי זה, אבל אני חושב שאם אתה יכול להרשות את עצמך, לשכוח רגע, לשים בצד רגע תקציב, זה נשמע מאוד לא טוב אולי הטיפ שאני נותן, אבל לא, זה בסדר. לשים בצד את התקציב ולחשוב רגע מה אתה רוצה, ואז איך אני מגיע לזה, בול. זה הדבר. כי אם היינו מתעסקים עם תקציב, היינו חותכים דברים, כאילו, שבסוף, עכשיו בדיעבד אנחנו נצטער עליהם, ונכון, ההורים שלנו קצת עזרו, ונכון, החברים פרגנו, ונכון, כאילו זה, אבל בסוף, זה אירוע שלך, אז כל עוד אתה לא נכנס לבור תקציבי של לא יודע מה שאתה, כאילו, אחרי זה לא יכול לחיות, אז זה אירוע שלך, ואתה יכול... אני חושב שיש גם איזה איזון בסוף. כי אם, אתה תחשוב בתחושה האישית הרי, אם אתה הבאת על עצמך דברים שעשית אותם בבחירה בתוך מחשבה, אז קודם כל אתה ממלא את הצורך הרגשי. נכון. ואז, גם אם שילמת, בוא נגיד טיפה יותר ממה שתכננת, תחושת האכזבה הפוטנציאלית כבר מתכווצת. נכון. אתה מבין? ואתה עלול להתבאס, מבלי שאתה מבין בכלל שזה על משהו שביטלת את עצמך, ולגרור את זה ולהשליך את זה על עוד דברים, ואז בכלל נשרף היום הזה, וחבל. נכון. אז קודם כל אני חושב שיש פה כן תחשיב מאוד בוגר, כי זה כן התחיל מלהבין את הוויז'ן, אז זה בעצם סוג, במושגים כאילו פרויקטורים, אז לוקחים דף, ובעצם מתחילים לדבר על הוויז'ן, וכל אחד מהפרספקטיבה שלו, ואנחנו דיברנו על זה גם כן פה, שזה דבר שהוא כלי לדעתנו מצוין, להשתמש בו, ולא ליפול ישר לטבלת אקסל האידיוטית של מי הספק שאתה צריך להביא, כי אז זה טכני, בלי תובנה. אבל גם ידענו לשחק עם זה, כלומר, אם עכשיו נגיד התפזרנו או הגזמנו במרכאות בספק אחד, אז ספק השני
מצטמצם גם לפעמים במקרה. כלומר, יכול להיות ששמנו תקציב X על החליפה שלי, ופתאום איכשהו זה יסתדר, נגיד, על נעליים. צמצת את החליפה, לא תשים לה. או באנו ולקחנו, נגיד, נעליים שחשבנו שיעלו ככה, ופתאום עלו ככה, ומלון שחשבנו שיהיה לנו הרבה יותר יקר, פתאום היה כאילו כל מיני דברים שבסוף מתאזנים. עכשיו, ברור שבשורה התחתונה, כמובן, כמו כל פרויקט, אתה בסוף תקציב מעבר. אבל כמו שאמרתי, שהיינו ב10%, 20%, שזה קלאסי לפרויקטים, אז מצבנו טוב. אני גם רוצה להגיד עוד משהו, שחתונה נמדדת בסוף, ואנחנו אומרים את זה הרבה, ואתם לא תרגישו את זה עכשיו. יש לכם עוד איזה כמה שנים, רק בדיעבד. כשהילדים, שבעזרת השם יהיו, יגדלו. אני אומרת את זה הרבה לשוקו, שאני נלחמת עם זוגות שלי על וידאו. אני התחתנתי לפני הרבה שנים, ואני ויתרתי על וידאו. ואבא שלי הלך, והילדה שלי גדולה שתהיה בריאה, והיא אומרת, אמא, אני רוצה לראות את החתונה שלך. וואו. אין לי כלום, גם לא סושיאל. אפס. וואו. כלום. לא ריקוד אחד אפילו. ואני באה ואומרת, בסוף, כשאת מסתכלת על העיצוב החלומי שעשית, ועל האוכל המדויק שבחרת, עזבי רגע את הוידאו. דברים שנשארים איתנו הם חוויות. ואת החוויה הזאת, בדיעבד, היא שווה המון כסף. זאת אומרת, אם וידאו בתקופה שהתחתנתי עלה 3,000, היום אני מוכנה לשים 20,000. אבל אין, זה לא יקרה. אין לזה מחיר. נכון. לחוויה שעברתם. וחתונה היא, נכון, אני מדברת המון על תקציבים, כי זה מה שאני עושה עם הזוגות שלי, אבל זה הרבה יותר מזה. כשזוג בא ואומר, אני לא יכול לראות עצמי, עובר את החתונה הזאת מבלי זה יקרה. כן, נכון. בדיוק. הדברים שבאמת חשובים לך... זה יקרה, כי בדיעבד אתה לא תוכל לחזור אחורה, לקיים אותו שוב. נכון. גם לנו אמרו על וידאו, זה מצחיק. כן? לא צריך, לא בזה. הרבה לא, רצינו מההתחלה. אוקיי. לא, לנו לא הייתה שאלה על וידאו. כן, זה היה ברור, זה היה ברור, לא שאלנו אחד את השני אפילו. אבל הרבה דיברו איתנו על זה. אגב, מה, אתם עושים וידאו? אנחנו עושים וידאו? היום יש אינסטגרם, היום יש זה, אנשים מצלמים. הם לא מבינים, כאילו, א', זה מקצוע. ב', זה בדיוק הדברים שעוד 20 שנה, אתה תראה לילד שלך, אתה 5 דקות, תראה לו את 40 דקות. הייתי בטיול עם חברים שלי באילת בגיל 18, היה לנו תקופה, איזה 10 שנים שהיו נפגשים כל החבר'ה, ויושבים ורואים את הסרטון המטופש הזה, שצילמנו מצלמת וידאו ישנה, וצוחקים על זה, וכאילו, זה חוויות, כאילו, זה בדיחה, אבל זה החוויות שנשארות. בדיוק. זה היה מעורר לא, זה בעצם. מאסט, מבחינתנו זה מאסט. איזה כיף. אבל רגע, לפני דיברנו ככה על שלמות הבחירה, היה עוד איזה גורם משלים מדהים. אגב, כאילו זה הסתדר לי שהוא היה הבחירה. בוא נדבר על הדי-ג'יי. על הבאגו. חן באגו? על בגוש. אז באגו, דבר ראשון, הוא הדי-ג'יי הראשון שראינו. הוא הראשון? הראשון. כאילו ברור. ודרך אגב, גם כמעט היחידי. כאילו, כלומר, בלי שמות, ראינו 3. 3 זה חוק. 3, שאחד מהם הוא חבר שבסוף היה בחתונה. אוקיי. והחלטנו... שהוא צריך ליהנות. שהוא צריך להיות אורח ולא לנגן, גם בשבילו וגם לדעתי בשביל כאילו ההיגיון שלנו, כאילו. והתלבטנו באמת, אפשר להגיד, בין באגו לעוד מישהו, שהם שני מדהימים. וכשאני זוכר שדיברנו בינינו ואמרתי לה, או שהיא אמרה לי, לא משנה, אבל שאמרנו בינינו, שכל החלטה תהיה טובה. כאילו, כי באמת, כאילו היו 3, בואו נשים בצד החבר, 2, שלא היינו נופלים בהם. נכון. ומה שמדהים זה שכאילו באגו גם לדעתי הספק הראשון שראינו. כלומר, סגרנו את החתונה, חתמנו על החוזה, טסתי לשבוע לעבודה, ביום שנחתתי, ראינו את באגו. כלומר, הוא הראשון שראינו אחרי שסגרנו את החוזה ב7. ולקח לנו שבוע או 10 ימים להחליט. לקח לנו, לא, היה לנו בחירה קשה. אפילו? מה שהיה לנו קשה להחליט. מאוד הוא כבר אמר את זה בהתחלה, והבנו את זה. זה נראה לי הבילדאפ לכל ה... כן, לא, זה היה ממש... זה לא היה זה בכיוון, אני זה היה חושבת צריך שזאת הייתה להחליט. ההחלטה הכי קשה שלנו, של על הדי-ג'יי? הדי-ג'יי. כן. אבל בגלל שמצאנו שניים את טובים. השניים שאתה כאילו... בדיוק. אז כאילו בין טוב לטוב. כאילו בדיוק. התבאסנו, רגע, אבל אם לא נבחר אותו, אולי נתבאס שלא לקחנו אותו, אולי נתבאס שלא לקחנו אותו, במקום האחרים שהיה, טוב, אולי הוא לא מספיק טוב, בוא נמשיך לחפש. איזה כיף זה שזו ההרגשה. תקשיבי, הוא היה ובאגו. כמו כפפה על האירוע. הוא היה כמו כפפה. זוכר, גם היה שלב שאמרתי לך, תקשיב, לא יכלתם לדייק יותר מזה. נכון. ואני יודעת, נאור, יש לי המון אמפתיה. נכון. יש לי המון אמפתיה כלפיו, אני זוכר אותו באמת מהרבה מאוד זמן שאנחנו עובדים ונפגשים. הוא שנים בתחום. אבל נאור יש באמת איזה צבע ואופי, שאני חושב שגם הוא מסוג הדי-ג'ים שיש לו ממש קהל ספציפי.
והקהל הספציפי שלהם, כאילו, עוד פעם, יש פה שני קהלים. יש את הקהל שלך, ויש את הקהל שלך, ויש את המשפחות, כאילו... למה, הם לא... וזה איכשהו, נראה לי זה כאילו אותו פשוט... קהל, כי הם נראים... פשוט לי- היה... זהו, מתישהו זה פשוט הפך להיות כבר ככה, כבר לא זיהיתי מי מהעבודה שלה, כי הוא רוקד עם ההוא שלקח את ההוא, שהיה עם ההוא... זה נכון, הם גם השתגעו. הם לא זיהו כל כך אחד עם השני. פתאום אמרתי, יאללה, אנחנו במיקס, יאללה, ממשיכים. מה שמדהים בבאגו זה גם שבאמת, אחרי שבחרנו את באגו, ואז אמרתי חברים באגו, לא היה אחד שאמר לי, וואו. כאילו כולם אמרו, וואו, איזה איזה וואו. כיף. וואו. חלק אפילו אמרו לי, לא רצינו להגיד לך שהתלבטת, שתבחר בו, כי רצינו שאחת תהיה שלך, ואנחנו שמחים שבחרת בו. איזה מותק. עכשיו, באגו, מה שיפה בו... חבר של אמת, מי שאמר את זה. מה זה? זה חבר של אמת, מי שאמר את זה. לגמרי. עכשיו, כן. מה שיפה בבאגו זה שאתה רואה שהוא מחובר למוזיקה. כלומר, פגשנו אותו בפגישה הראשונה, הוא בא אלינו כזה קצת כזה הססן, בשנייה שהוא עלה לעמדה, זה כן, בן אדם אחר. בן אדם... זה כאילו... הוא מרגיש את אישיות המוזיקה. אחרת, זה כאילו, הוא חי את המוזיקה. בא והוא לי כאילו- לדבר איתו כשהוא מעניין. יהיה פה על זה, טוב, אבל אז זה כל כך נכון. רגע, אז אם כבר אנחנו זה עושים כל את כך זה, נאור. זה, באגו, אתה מוזמן ליצור קשר, אתה מוזמן אלינו לפודקאסט, נשמח לדבר איתך, יש פה זוג בתוך שפרגן חוסר שעות אחוז שינה, תבוא שילינג. תשלים אצלנו עוד מה, הרים לנו כמה. את מסיבת חיינו. אבל אתה תבוא מוזמן גם, לכאן. אנחנו גם נבוא, באגו, אנחנו נהיה איתך, נתמוך, נחזיק לך. תהיה לנו פינה קבועה פה מבחינתנו. אני בעד, זוג כזה, אימא'לה. יש לנו הרבה זה על מה לדבר. הדיוקים, אני חושבת שאתם צריכים לפתוח קורס. הרבה על מה יש לנו קורס לדבר. תחת מארגנת חתונות, לדייק זוגות. אנחנו שם, לאמת אנחנו שלהם. איתך. אני חייב להגיד, סליחה, אנחנו איתך. נחזור לסקריפט תכף, אבל כן, בטח. יום אחרי החתונה, שזה גם בטח נדבר על זה מתישהו, אז החלטתי לכתוב, כאילו, וביחד עשינו זה, כתבנו טיפים לזוג לזוגות. ביום חתונתו, כן, אני וישר אוהבת, כן. אני אוהבת. כתבתי כאילו יש לנו איזה... איזה 18 טיפים. אגב, כן, לא 18, ידעתי על זה, 20 עכשיו סעיפים, איפה הם? כאילו. בפתק פה. פה יש בפתק. מצב שאתה שולף לי 3? וואו, אי אפשר עכשיו שתכף. לא, אפשר, יש קופי, יש לנו זה, אין זכויות. אתה יכול אתה להוציא תוביל. זכויות. שנייה, תוציא לי. יואו, אני פשוט... תביא, כן, אנחנו ישבנו ככה תביא טיפים גמורים זולים, על הספה, שנשמור את זה ואמרנו, להכשרה. יאללה, טיפים. טיפים מה? זולים. כי באמת, בא לנו שלכולם יהיה כזה כיף. כן, גם כאילו, היינו אתם גם מושלמים. חשנו... ואנחנו באנו אפס אני- ניסיון, כן? רגע, אנחנו צריך ממש- להגיד עוד משהו. כן. למרות כל ההתרגשות שהייתה, והייתה התרגשות. כן, הייתה התרגשות ברור. טובה, אגב. נכון. עדיין הייתה ערנות. זאת אומרת, כן, לא ערנות, אולי נוכחות. הייתם עדיין נוכחים באירוע. נכון שהיה רגעים גבוהים יותר, נמוכים יותר, זה לא העניין. בסוף, בממוצע הרחב, כל הזמן הרגשתי שאתם נוכחים. נכון, אנחנו היינו ו- מאוד מפוקסים. איך בדיוק. אפשר לאמוד את זה, פיזית? יש חלק באירוע שאת לא זוכרת? לא. נכון. זה נוכחות. אגב, זה גם ככה היה ברור לי אני- שתענה ככה אני עומדת, שיט, אז אני לא יכול להגיד, כן. הוא איזשהו שלב לא, אבל בסדר. אני גם אגיד את זה אפשר לטובה לסלוח. יש לנו ולרעה. משני תודעה, אבל מה לעשות? נכון, אני חייבת אנחנו להגיד את זה סומכים לטובה לך. ולרעה. לא בגלל זה. כי אני מאוד ניסיתי, כאילו, אני מאוד להיות על זה. הפקתי את האירוע. בדיוק. כאילו, זה 5 חודשים של הפקה, אני גם בעבודה שלי מתעסקת בזה, זה לא שזה בא לי ככה באהלן אהלן, והיה לי חשוב כל פרט ופרט. אני הייתי בפרטים הכי קטנים של החתונה הזאת, לא שחררתי לשום דבר, ואני רציתי נורא לשחרר. נורא. אני כל הזמן דיברתי לעצמי, תשחררי, תהיי ברגע, תשחררי, לא משנה איפה נמצאים הפרחים, לא משנה איפה זה, ההוא אין לו מקום. אבל אני לא יכולתי, כאילו, לקח לי המון זמן לשחרר כאילו את הכל. תוך ואז- כדי אירוע. תוך כדי האירוע, ובאיזשהו שלב בריקודים וזה, החלפתי שמאלות, עניינים, השתחרר קצת אלכוהול, אבל הפוקוס הזה הוא באמת לטובה ולרעה, אני לא יכולה להגיד שזה היה רק טוב. אז בדיעבד- בכלל, אני כל כך שמח שאמרת את זה, וסליחה כן. שאני מתפרץ לכם. כן. אבל, כי זה נגיד משהו שאני כן ראיתי. שראיתי את העיניים עובדות. כן. נכון? נכון, אמרתי לך כן. גם כן. העיניים עובדות יותר מדי. מספיק, אין מה לנהל כבר. נכון. ואני באמת רוצה לשאול, אגב, אני הכי מזדהה עם זה. כי אני כזה גם כן. אז אני יכול להבין את התחושה, ומעניין אותי לשמוע דווקא ממך, מה כן אפשר לך בסוף לנשום? זאת אומרת, מה השלב שכאילו אמרת, אוקיי, בוא נשים את השלט של השליטה פה בצד רגע. יכול להיות לא שמתי אותו שהרגשת- בצד, הוא היה בכיס, שמתי אותו פה בחזה, אמרתי, אם אני צריך, אני שולפת אותו. לא, אבל יש מצב שזה... לא, אבל אני חושב, כי קודם כל, אני כן ראיתי, היה שלב. אני כבר כן, אומר, היה היה שלב שלב שזה כבר היה whatever goes, goes. שמתי את הקלפים בצד. כן, ממש. כן, זה כשכולם הולכים, את כבר אומרת 11 קינוחים. בסדר, משחררת, אבל... קודם כל, היה לנו מושג מתי היו קינוחים, לא היה לנו כן. מושג לא, זה, היינו איפה? 100% חינוכים בתוך כבר היה הרחבה. מימד אחר פה. אוקיי. אנחנו היה היינו מסיבה- 100%. הייתה מסיבה כבר, בואו, צריך להבין שהייתה... קודם כל, לא דיברנו בכלל על הליינאפ, זאת אומרת... האירוע- וואו. נכון, האירוע... רגע, אתה קופץ מדי, שנייה. למה? חשוב מאוד, אני מדבר על... את רוצה למצוא תן את לי זה? רגע, רגע, שתי אבל טיפים. קודם את מתי ניתן- השתחררה. אני נכון. אגיד לך מתי אני חושב שהיא השתחררה, אוקיי. ולדעתי זה גם קשור לדעתי זה גם קשור בסוף, הדבר הכי חשוב לכלה ביום חתונתה, מה זה? שמלה. השמלה. ולי ולמיכל הייתה האהובה שמלה. הייתה שמלה מדהימה. של דרור קונטנטו, יש להגיד. מותק. האלוף.
המלך. היו 2, היו 3 לוקים בעצם. ואני חושב שא', שני הלוקים הראשונים גם הם קצת יותר טייטים וקצת יותר כאילו אופישל וכזה... חתונתי. חתונתי, והלוק השלישי, שהוא היה קצת יותר קליל ויותר זורם, שחרר אותה. אז יכול להיות שזה גם קשור לזה, כי כאילו היא סיימה את המשימות שלה, היה לה משימה להיות בלוק ראשון, לוק שני, והלוק השלישי אחריו כבר אין יותר משימות. אז יכול להיות שזה גם קשור לזה. מאוד מעניין את מה שהוא אומר. הלוק השלישי היה אילתור. ולא שזה היה לוק מדהים, אבל הוא פשוט אחריו, אין לו עוד... אין עוד לוז. אין עוד לוז, בדיוק, זה סוף הלוז, וזה תכף יתחבר לליינאפ. אז אני חושב שזה יכול להיות מה שזה. אמרת לתת 3 טיפים. אני רוצה לשמוע. אוקיי, אז יש טיפ ללפני, יש טיפ שם לאירוע וטיפ לאחרי. אנציקלופדיה אנקרטה, תראי כמה טקסט. אני רואה, אני כבר מבקשת את זה בשליחה מהירה. אז דבר ראשון, ללפני, זה טיפ משולב כזה שמתאים רגע, כשאתה אומר את הטיפ, תצמד אליו צלפים. בא לי לא, תצמד אליה, אז רגע. עם התחת. קח איתך את המיקרופון, זה הטלפון. אתם יפים, זהו, אני רגיל ביחד. שזה יצא לנו בפריים אחד. אז ככה, אז דבר ראשון, לשחרר, שזה מתחבר לזה, ובעיקר ביום של החתונה, כי אתה עד היום של החתונה, בחרת את הספקים, השקעת בזה מאמץ, עשית את זה, ביום של החתונה, שחרר, כאילו, כי כבר קיבלת את כל ההחלטות לפני, מה שהשתבש, וזה גם לא משנה כבר קיבלת את ההחלטות, עכשיו זה הזמן לשחרר. בנוסף לזה, ביום החתונה, להיות עם אנשים, וזה הטיפ שלך, לחץ אאוט, רוגע אין, כלומר, עם אנשים שעושים לך טוב, ואנשים שכאילו וייבים חיוביים, כי אחרת אתה לא בכיוון. אז זה לפני. כי בסוף זה יום כיף. אנחנו בחרנו גם להתחתן ביום, נגיד 5, לא משנה 4, 3, ולא ביום 6, כי רצינו את היום עצמו, רצינו את התהליך, זה קצת כמו... אפשר להגיד להרוויח את הזמן. להרוויח אותו כאילו במלואו, כי אם זה היה ביום שישי כנראה שאתם יותר כי זה יום חתונה, זה לא רק אירוע חתונה. כל היום הוא חתונה. זה כמו מרתון, אתה מתאמן אליו חודשים, זה השיא, ואז בסוף אתה מגיע אליו, אתה עושה אותו באותו יום, זה יום שלם של אירוע. אם הם לא מתחתנים, הם היו אחלה לפרויקט שאנחנו רוצים לעשות, של החתונה של 3 ימים. אני לא יודעת איך עשית את זה. מה? לא היה לי, לא היה, היא כבר יכולים להיות סגרה, שחקנים זהו של זה. התאריך, התקשרו אליי אנחנו בסוף. יכולים שחקנים להתחתן של זה, שוב. כאילו. תביא את הטבעת, תוציא. תביא את הטבעת, קח את הטבעת. חוק את הפרק. טיפ לאירוע עצמו, ואני אפריד כל הטיפים שכולם נותנים, כי יש מלא טיפים שכולם נותנים וגם אותם רשמנו. למנות חבר, חברה, שאחראים על לא לתזמן אותך בזמן, כי טוב שלא ידענו מה מימד הזמן, אבל עכשיו יצאו קינוחים, אתה רוצה? עכשיו יצא המבורגר לייט נייט, אתה רוצה? אפילו מים, אלכוהול וכאלה. בדיוק, למה? כי אנחנו לא יודעים שיצאו קינוחים. לא טעמנו את ההמבורגר שלנו, שאמרו שהיה מדהים, והיה צ'יפס, אנחנו לא יודעים שקרה. לא יודעים שזה קרה בכלל, עכשיו זה מדהים, כי איבדנו את מימד הזמן. מצד שני, בחרנו את זה, קצת התבאסנו שבכלל לא ניסינו את זה. כן, בא לנו המבורגר. אז כאילו, שיהיה לך מישהו שאחראי, לא להחזיר אותך למציאות, אלא אבל להציע לך את האקסטרה, כי אלכוהול ומים, בדרך כלל לי לפחות, הציעו בלי סוף, לה קצת פחות אלכוהול, זה טיפ לחברות של הקלה. בוא נדבר גם על החברות של הקלה. תפסיקו להציע למים, תציעו לאלכוהול. כן. כאילו, לגבר מציעים אלכוהול כל הזמן, ולקלה מציעים רק מים. הקלה היא לא טרמויאל. אין צורך למלא אותה במים במשך כל 4 דקות. אין צורך. וגם אני חייבת להגיד שמאוד קשה ללכת לשירותים עם שמלות כל כך מורכבות. שזה מה שלקח לי זמן. לא צריך מים, צריך גם מים, אבל צריך לשלב. יד אחת אלכוהול, יד אחת מים. שזה מה שעשו לי. לא היה לי מעולם מצב שהביאו לי מים, ולא ביד השנייה פתאום אלכוהול. כן. אז רגע לפני שאתה עובר לטיפ הבא, אני חושבת שאפשר לכנס את זה למי שלא רוצה, מנהל אירוע, מפיק, whatever, לכנס את הטיפ הזה דווקא לאולם. יש מנהל אירוע מדהים שצמוד עליכם, ונכון, יש לו מלא תפקידים חוץ מכם, שזה לנהל את האירוע מול גם ספקים וגם המלצרים, אבל בדיוק זה אחד הדברים שמתפספסים, ואני רואה את זה המון, ברור כשאני שם, אז אני עושה את זה לזוג, אבל מנהלי אירוע, כשאומרים שיש לכם מנהל אירוע מטעם האולם, אז אם אתם כבר אומרים את זה, תנו להם את המנהל אירוע עד סוף האירוע. זאת אומרת, המשמעות של מנהל אירוע זה מישהו שדואג, מלצר החדר יש כזה דבר, שהוא בעצם דואג להם כל הזמן להביא להם אוכל לחדר, אז שיהיה להם גם את זה בתוך הרחבה. היה לנו את המלצרית משפחה, אבל היא הולכת בשעה מוקדמת, נכון. והמנהל אירוע, האמת, אם היינו מבקשים ממנו את זה, זה היה קורה. אז זהו, אז זה טיפ. זה טיפ לבקש. כי הם שומעים אותנו, דרך אגב, אז זה טיפ, כי באמת המון, גם אולמות, בעלי אולמות שומעים אותנו, וזה באמת טיפ שיכול לשדרג. לגמרי. כי זוגות שמים דגש על הבחירות שלהם, מה שאתם אומרים, אפטר, זוגות שלי יושבים חודש לבחור אפטר. לא חופית שני, כן, נקניקיה, לא נקניק.
כן, בורקס פינוקים, זה. אז לנו זה היה קצת יותר קל, אבל כן, אני מסכים. אבל בסוף זה חשוב. איפה יש בשר במנות שלך? ובא לכם על זה, בא לכם ליהנות מזה, וזה הרגע שלכם. נכון, ואנחנו לא אנשים שמתביישים, אנחנו יודעים לבקש, פשוט לא ידענו לבקש את זה. לא חשבנו על זה. הייתם עכשיו בעולם אחר, כן. ודרך אגב, טיפ, אם אנחנו כבר בתוך זה, אז הטיפ הוא בכלל לסחוט את אולמות האירועים בקטע טוב עד הסוף, כלומר, לבקש את כל מה שאתה רוצה. הכי הרבה יגידו לך לא. כלומר, לבקש. בדיוק. זה הכל. ובסוף האולמות, לפחות העולם שלנו, גם זרם איתנו על הכל או כמעט הכל, וגם בסוף אין בושה לבקש. הם יכולים להגיד לך לא, מתי שיעצרו אותך. תבקש. אפילו ביקשנו, אנחנו נורא רצינו קרטיבים, ואמרו לנו לא, ואז פתאום הגיעה קערה ענקית עם קרטיבים לרחבה, ואני כאילו, פינקו אותנו בקרטיבים. איזה כיף. כאילו, הדברים הקטנים האלה, זה, תבחרו בשבע, בקיצור. לא, תבחרו, גם תבחרו בשבע, אבל מי שלא, ובאזורים אחרים, תבחרו בשירות, אני אומרת, זה המון. בשירות. בדיוק, בבני האדם. כל כך חשוב. כשאת אומרת לי, אני אוהבת את המקום, הוא הכי יפה, אבל היא אמרה לי ככה, מה אכפת לי מה אמרה לך? אם היא לא באה לך בטוב, גם המלצר בסוף לא יבוא לך בטוב. אגב, זה מתחיל מלמעלה, בשירות למעלה. זה טוב להחזיר לתחילת הפרק, שבעצם ציינתם, כאילו חוץ מזה שאמרתם את המותג 7, את השם של המקום, כמעט הזכרתם את כל השמות של כולם חוץ מהמנקים, ושוטפי כלים. נכון, את לירן ואת אסף, נכון? ואת כולם, הם דיברו אמרתם את כולם, באמת על וזה, אגב, זה בעצם החשבונית מס על הביצוע של השבע. זה האנשים. ומשם גם זה התולדה של תבקש, תגיד לו שחשוב לך שכל 10 דקות. ברגע שאתה עושה יחס אישי עם אנשים, וזה אני אומר לך בתור customer success בזה, ברגע שאתה יוצא את היחס האישי, אתה יכול לבקש הכל. כי הוא כבר מרגיש א' שהוא חבר, וזה באמת נכון. בוא, אנחנו עדיין מדברים איתם, כן? אנחנו משגעים אותם כל היום בצחוקים. חברים שלנו. וב' כשיש יחס אישי אתה רוצה לתת. כלומר, אתה בתור ספק, אם הזוג לא יבוא לך טוב, ואני מקווה שזה לא קורה לך, אז אתה לא תעשה את האקסטרה מייל בשבילם. אבל אם הזוג בא לך טוב, אתה תעשה את האקסטרה מייל, ואתה תעשה את זה באהבה. בדיוק. כי אתה בן אדם טוב וגם כי הכל בסדר. זה שאתה תעמוד במשימת המחויבות שלך זה א', האם אתה תעשה את בדיוק את האקסטרה מייל לתת מהלב, לא מהשכל, כי השכלתני הוא ברור, יש לי איזו מערכת מאוד ברורה, מה אני רוצה לייצר, אבל אני לא יודע לנבא את מה כובד המשקל של כל פעולה שאני אעשה. נכון. ואני, אגב, זה משהו שמאוד שמתי לב אליו, ואני חושב שזה אחלה בחינה, כאילו לא צריך עכשיו שכל בעלי האולמות יהיו פתאום, כן, יבואו עם בנדנות ויהיו מגניבים, אבל כאילו, אם האנושיות, כי רמת אנושיות וקשר אמיתי, כן יביא את הקשר. אבל אי אפשר לזייף את זה גם. אי אפשר, או שיש לך את זה או שלא, אני גם חושב. עם כל הצניעות, אני חושב שגם אנחנו באנו בטוב להם. כאילו... חד משמעי, אגב. ולספקים, כאילו, אני מניח, כי אחרת... אגב, מה שאמרת מקודם, זה בדיוק מה שמחבר את שני הקצוות. מצד אחד, אתה תבוא באנושיות אותנטית ואמיתית, ותהיה אתה. אל תנסה להיות מישהו מתוחכם עכשיו על עסקה של חתונה, כן? אין צורך, אתה לא בא משם. אז לפחות תהיה בן אדם, ותן לאינטואיציות שלך לעבוד, האם הוא מגיב לי אותנטי? הרווחתי. לא, כנראה שלא מתאים לי. נכון. אבל... טיפ אחרון? כן, בטח. זה, טוב, יש מלא, סתם. לא לעשות תוכניות ליומיים 3 שאחרי, כי חייבים להתאושש, והטיפ הכי חשוב בתוך היומיים 3 הזה, להזמין מסאז' ליום שאחרי. היא הזמינה לנו מסאז' ליום שאחרי, שהגיע אלינו ל-Airbnb עם מיטות זה. עם המיטות, עם הכל. אישה מקצועית. זה היה הדבר הכי טוב שעשינו לעצמנו. מושלם. יותר טוב מהעיצוב. יותר טוב מהכל. מקום שלישי אחרי הסמלה, העיצוב, מה זה? לא, אבל באמת, זה משהו שכל הזוגות היו אומרים לי, והייתי אומר להם את זה, וחושבים שאני צוחק. אומרים לי, מה למחרת? אנחנו בטח נקום ב-11, וזה, נעשה ארוחת בוקר, לא נלך להורים, אמרתי, זה ארוחת בוקר. לך, תביא כירופרקטית. אל תזוז. נינג'ה. לא לזוז, לא לדבר עם אף אחד. להיות בכיף, לענות על הודעות. ב-3-4 הצלחנו לשתות קפה. בצהריים, ואז שיט, רגע, יש מסאז' עוד שעה. מעולה בעצם. אתה פשוט גמור, אתה לא רוצה לאכול, אתה לא רוצה לשתות, אתה כאילו רק, וגם אתה יורד לך כל הטירוף שהיה וזה. אתם התחתנתם בחמישי? כן. עשיתם שבת חתן? מה זה? שבת חתן. יופי. אז זאת המלצה שלי, אני חושב שאני דוחפת את זה בכוונה. לכל מי שמתכנן לעשות שבת חתן אחרי חתונה, לא להתחתן ביום חמישי. אוי, למה? כאילו בשבת אתה צריך להריח. יום שישי אתה כבר קם להכנות לשבת חתן, כי יש לכם דברים, לארגן, ללכת להביא מהאולם, חלק זה, מהאוכל, מהדברים. הכלה מתוזמנת לאמא, והוא מתוזמן לאבא. נכון. ארגונים אחוש, יודעת שחבר שלי לא הגיע לשבת חתן שלו. גם אנחנו לא הגענו לשבת חתן שלנו. לא היה שבת חתן, אנחנו התחלנו בשישי צהריים, ויתרנו על התענוג הזה, עשינו לעצמנו. שכחו את האורחים לאכול כאילו היה בר מצווה של מישהו שלא הגיע, היה משהו מוזר. ומי שעושה את זה, אז אני תמיד אומרת להם, אני תמיד שואלת,
מתי אני רוצה להתחתן? חמישי, רגע, אתם עושים שבת חתן? כן, בטח זה חייב. אנחנו עושים את זה במושב, עם קייטרינג, עם זה. סתמו, אתם לא מתחתנים בחמישי. כאילו, צריך איזושהי הבנה מקדימה, זה כל זה, הם עושים את זה בהתחלה. נכון. לפני שאתם צועדים קדימה, תחשבו על כל התמונה. וזה שהיה לכם את האפשרות לקחת שישי, שבת, ראשון, זה מתוך הבנה שלכם שאתם מסוגלים לעשות את זה. ולא הייתם מחויבים עכשיו, סעודה במשפחה, בית כנסת, זה, לחץ. אבל תהנו מהרגע לא, גם. זהו, בדיוק. צריך רגע. היה לנו כל כך כיף בשלושה ימים האלה, של כאילו להתאושש מזה ולחוות את זה, ולדבר אחד עם השני, ולשלוח הודעות לאנשים. תחשבו שאחרי יום היינו צריכים לחזור למציאות. למה? זה בלתי אפשרי. לדעתי זה נורא. עוד לא חזרנו למציאות בינינו. צריך את כל הכיף הזה. נכון, עברו 10 ימים ולא חזרנו לגמרי. הזמנו עם נלך דבש, רק לברוח מפה. אבל יש לציין שגם פתחנו שמפניה יומיים אחרי זה. נכון, עם ההחזרה של החטופים, כאילו זה... כן, היה גיפט. היה מתנה. ביקשנו בחופה, אתה זוכר? אני ביקשתי בחופה, שהכי חשוב שכולם רגע יעצרו ויחשבו על החטופים, כי אומרים שברכות של קלה זה משהו שמתגשם. ויומיים אחרי זה היה את החזרה של החטופים, אנחנו לא ידענו מה לעשות עם עצמנו, התחלנו ולקפוץ בתוך ה-Airbnb, פתחנו שמפניות, כאילו זה אושר בתוך אושר, זה אושר אין. זה היום עוד יותר אושר מהחתונה שלנו, וזה היה, אז תשאירו לכם שמפניה. וואי, באמת שזה טיפ הכי חשוב בעולם, קודם כל יש דבר כזה לקלות שהם אובר על הדבר, אני קוראת לזה כאילו במרכאות, דיכאון שאחרי חתונה, כמו דיכאון אחרי לידה. ירידת מתח. יש איזשהו דאון כזה, במיוחד כשאת צריכה להיות סובבת סביב עוד אנשים שהם לא רק בן זוג שלך, אז זה דאון הוא הרבה יותר קשה. ועצם זה שאתם מוכנים ליום, יומיים אחרי, לשקט, לא בתוך הבית, מלון, דירה, whatever, תיסעו, בתוך, אל תצאו, אוקיי? לא כולם יכולים עכשיו לטוס, קחו לכם 3 ימים, תגידו לכולם, אנחנו מתנתקים, אנחנו לא פה. שלחו הודעות, אני אענה בהודעות, הודעה קולית במקסימום, לא מתקשרת גם לאף אחד. אני אומרת לכולם, תעשו את זה. אתם תודעו לי שבועיים, 3 אחרי. מתקשרים עליי חודש אחרי, כן? תקשיב, זה טיפ שבאמת, אנחנו עשינו את זה, לדעתי כי הרגשנו שזה נכון, אבל, כי אני לא זוכר שמישהו נתן לו את הטיפ הזה, או שאולי כן. ודרך אגב, אם כבר נותנים טיפ כזה, אז לא רק זה, אלא גם תנסו לבחור מקום שקט. כלומר, אפילו לא מלון. אנחנו ישבנו ב-Airbnb, ביפו, מבודד, לבד, ואמרנו, אם עכשיו יושבים בבריכה במלון, או בחדר מלון של 30 מטר מרובע. אבל לנו התחשק שקט. שקט, איזה כיף. ביחד. כשאתם גרים שנייה מהבית הזה. כן, אנחנו גרים ממש קרוב. ואני רוצה להגיד משהו רגע מאוד מאוד חשוב על מה שאת דיברת עכשיו, על הדאון של אחרי. כי זה משהו שלא מדברים עליו, ואותי לא הכינו מראש. הייתי שמחה שהייתי מוכנה עליו, אבל זה באמת, לי היה מאוד קשה אחרי. לקח לי... את יודעת אבל למה? למה? כי היית שם. נכון. כן. לא, אני מבינה, אבל זה פתאום 5 חודשים האלה שהרגענו והיינו שם, וזה באמת מה שעניין אותנו, וכאילו אנחנו שנינו מאוד אוהבים את העבודות שלנו, ומאוד חיים אותם, אבל לצד זה מאוד חיינו את החתונה, וברגע אחד זה בוף, כמו שאומרים, זה נגמר, אבל כאילו את גם, רגע, זה קרה? זה לא קרה? מה היה? ורגע, לא הייתי שם, בא לי לחזור לשם, שאני אוכל יותר לחוות. מה להיות כזה מעל כזה, מבט על, לראות איך היה בחתונה, כאילו. וזה פשוט ביום אחד, ואז צריך גם להחזיר את השמלות, שזה כאילו... זה לקלה. זה היה מאוד קשה, הוא בא איתי להחזיר את השמלות, ולדרור... מדמיין אותה מחזיקה את הסכין בקצה. כן, החזקתי ככה. היא שבדרך בנסיעה היא חיכה אותה, כאילו, תחשבו איזה דבר, זה לגבר, הולך ל3 חנויות, מודד, יפה יפה, לא יפה יפה, בחורה, זה כאילו, והיא צריכה להסתיר את זה מהגבר, והיא צריכה פה ושם, ומדידות, והתאמה, וזה, ואז כאילו, מחזירה את זה, והגבר נשאר עם החליפה הזאת, שכאילו, בעל הנלן כזה, כאילו. זה משבר, אני מבין אותה לגמרי. והיה לי גם חיבור מאוד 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 עמוק עם המעצב, עם דרור קונטנטו, שהוא באמת... אישיות. הוא אישיות, אבל גם אני ראיתי הרבה מעצבים, והוא פשוט היה שם ב1000%, כאילו כל הזמן שהייתי שם, היה על הרצפה, חתך לי את הסמלה, כאילו לא... כמה פרסומות אנחנו עושים פה. לא, זה מעולה, אנחנו רוצים את זה. אנחנו אוהבים לפרגן לבני אדם. לא, ממש חשוב לי. זה בן אדם, זה לא קשור. בגלל זה הבן אדם, אני חושב אפילו שהשם הוא המותג, אבל באמת שיש פה בן אדם מאוד מאוד ייחודי. בן אדם לפני המותג. ראיתי אותה אתמול פעם ראשונה, הבן אדם כאילו, עזוב לך שהוא מאוהב בה, כאילו, ורואים את החיבור. אתה רואה שהוא לא בא וכאילו אומר לי איזה חמוד בקטע של כאילו לעשות עלי רושם, הרי מה הוא דפדף אותי. כבר קנתה. באמת בא באהבה וכאילו אכפת לו מהלקוחות שלו, כאילו, אכפת לו מאנשים. כל הצוות של הסטודיו. מה, נכנסה חיבקה את כולם, כאילו... נכנסתי למתפרה, ובאמת, זה פשוט... מה דיברנו היום?
שבסוף, אגב, אנחנו בתוכנית שלנו, אנחנו הולכים להביא את התופרות, והולכים להביא את השוזרות, את האנשים כאילו שמרכיבים את האירועים, והם בצל, אף אחד לא שומע עליהם. ככה, כולם כאילו. בטח, אני אמרתי התופרות שתפרה לי את זה הכי חשוב. בסוף היא כאילו עשתה לי את היום שלי, והם היו איתי כל הזמן הזה, ופה לא יושב לי, ופה, וסידרו את הכל, והרגיעו, והיה לי מאוד קשה לשחרר את השמאלות המאוד יפהפיות שלי. אבל הכל, באמת, זה קשה. זה יום אחד, בום, נגמר. אבל זה טבעי. זה טבעי וצריך, אבל קלה צריכה לדעת. אני חושב שצריך להכיר את זה. קלה צריכה לדעת. כשאת אומרת את זה, זה כבר איזשהו 80% של, אתה יודע, ידיעה. נכון. כמו שאת יודעת שכשאת יולדת זה לא הדבר הכי שמח בעולם. כאילו... לא, כי כאילו בציור הכללי של לידה, אתה רואה בייבי בום, נכון, סתם דוגמא תוכנית, ואתה רואה, זה נראה מקסים. כן. זה לא נראה ככה במציאות. לא, ממש לא. כאילו, אינשאללה והלוואי, וכאילו, כן, הלוואי וזה ייראה ככה, כמופע חיובי וכיפי וריגושים והכל, אבל יש גם צד נוסף. ברור. וזה בדיוק הצד הנוסף בחתונות, זה היום שאחרי. הדיכאון שאחרי. אתה יודע, בהרבה פעמים שראיינו פה ספקים, אז דיברנו על זה, כולם מאוד מאוד נלחץ, כאילו, בחלק יש סוג של תחרותיות על תשומת הלב של הזוג הרי ביום החתונה, וזה קלאסי. ויש כאלה אפילו שיגידו, מה, אני כבר חצי שנה איתם, חצי שנה שאני בונה איתם את האירוע, אני אומר להם, חבר'ה, אתם הייתם בחצי שנה הטובה, אני בחצי שנה שאחרי. אני סופג אותם, אני מלווה אותם, על כל עד המציאות, אני מלווה אותם, ואז אני נפרד מהם. אבל האמת שמה שיפה סליחה. מה? לא, אני איתך, אחי, אין פה פלום. אני חושב שמה שגורם אולי, שאנחנו, אולי לא ברע בכלל, בטוב, אנחנו נאחזים בזה, כי אנחנו באים לפה ובכיף, וגם אנחנו ממשיכים לדבר עם החבר'ה מהשבע, וזה כי אנחנו רוצים להמשיך את הריליישנשיפ, כן? אנחנו כאילו, למה להפסיק? אנחנו בתוך זה. עכשיו, עדיין צריך להבין בסוף, שזה, נכון, אין לנו עוד ילדים, אנחנו לא יודעים, אבל זה בטוח האירוע הכי גדול בחיים שלך. חד משמעית. ובגלל זה, זה בסדר לתת לו את המקום הזה, וגם לתת לו את האבל הזה, מה שנקרא, שכאילו של אחרי. כי מעכשיו, נכון, ילדים וחתונה של הילד שתהיה וכאלה, זה שיאים אחרים, אבל זה לא שיא כמו אירוע שאתה 5 חודשים, רק שם, ועזבו, אני חושב על זוגות שמתכננים את זה שנה, כמה הם כאילו, כן. שנה כאילו. שנה וחצי שנה שזה מעסיק אותך. שנה מעסיק אותך, ואז זה נגמר כאילו. נכון. אני רק רוצה להגיד כאילו אני אישה מאמינה, ולפי היהדות, קלה היא קלה שנה. ולא סתם. זה מה שאני אמרתי לך. ולא סתם. עכשיו נוסעים לדרור, מבין את השמלה. אני מזכירה אותה לשנה. אני רוצה אותה שנה. זה חופית אמרה לי שנה, עכשיו היא שנה. תגיד לדרור חופית, אבל באמת קלה היא קלה השנה. זה אומר שכל הברכות וכל הדברים, וצריך ללכת, אצלנו באמונות היותר כבדות, זה לשים סיכות ביטחון בתחתונים, שלא עשו לנו עין הרע, כי אנחנו קלות. כן, כן, יש לנו מלא שטויות. לא, אתה בסמלה למטה, לא בתחתון. לא, נדבר איתך אחר כך נעשה פרק אמונות תפלות. במיוחד אצלנו המרוקאים. ושנה, וזה לא סתם. גם האימהות, וזה מסבירות לנו למה זה שנה, זה איזושהי סגירת מעגל מאוד ארוכה. מהרגע שמציעים לך נישואים, עד הרגע שתהפכי בעזרת השם להיות אימא, שנה זה דבר שאמור להיות בהכלה. אני הופכת מבן אדם אינדיבידואלי לבד, גם אם גרתם ביחד כמה שנים, עדיין חייתם חיים של כל אחד. מרגע זה שהתחתנתם, החשיבה שלכם, גם זוגות שלא עוברים דרך אגב ברבנות, החשיבה שלהם משתנה. אנחנו מרגישים את זה קצת נראה לי, לא? אנחנו שאלנו אחד את השני את זה אתמול, נכון. אם מרגישים משהו אחר. יש את השאלה התפוקה הזאת, נכון? שבא חבר, נו, מה שונה? אתם כבר חודש נישואים, נכון? עכשיו, אתה מת לענות לו, לא שאלו אותנו את זה, אבל זה יגיע, כן, זהו, בדיוק. אבל משהו משתנה, משהו ביחד הופך לקצת אחר, זה כבר לא חשיבה רק על החיים שלי, אלא החיים שלנו. נכון. וחשיבה של מה הוא עושה עכשיו. מטרות משותפות. כן, איך אני מתאימה את עצמי, איך הוא מתאים את עצמו, זה השאלה שאני צריכה להיכנס, זה השאלה שאני צריכה לחשוב, אני טיפה מורידה, הוא טיפה מעלה. יש איזה טנגו. כאילו, כי זה לא אחד, זה שניים, וגם אתם לא הופכים לאחד, כן? כן. אין שטות כזאת. אתם עדיין תשארו שתיים. זה אחד שמורכב משניהם? אתה לא רוצה לחשוב. אני מנסה לגמור את האנושות. תכף זה מה שיגמור את האנושות. אני אומר לך טוב שיש אחד ושיש שניים, וזה טוב שככה, ולא הייתי את זה. אז באמת שזה איזשהו טנגו בתוך הזוגיות הזאת, וזה מדהים. אז תהנו קודם כל מהשנה הזאת, כי יש לכם עוד שנה. ניפגש ב6 הבא ונעשה פרק שנה אחרי. ואימא'לה, תקשיבו, נראה לי מי שרואה את הפרק הזה, רואה אותי ככה, הוא כולי התרגשויות, מתפוצצת כאן. הבאות פנים שלנו נראה לי הכי אידיוטיות במהלך כל הזה. זה כזה אושר ועונג על תובנות. אני יכולה להגיד את זה עכשיו, סוף הפרק, מי שנשארת פה, בסדר? אז אתם פאקינג מחוברים
כאילו אם אני מנסה להגיע, אני מגיעה עם זה לשבוע לפני החתונה של זוגות. כאילו, לתהליך שאתם נמצאים, בתוך התהליך שלכם בהתחלה, כל כך קשה לי להביא את הזוגות להבנה של מה את רוצה, מה הוא רוצה, ובואו לחבר את זה ביחד, ותבינו שסתם דוגמה אומרת, טוב, תבחרי צלם. אין תבחרי, חיים, אתם בוחרים. הוא ילווה אותך כמו שהוא מלווה אותה. ואם הוא לא יבוא לך בטוב, זה גם לה לא יבוא בטוב, כי אתה לא תהיה סבבה, ואז היא לא תהיה. והכל הם בחירות משותפות, וכמו שאמרתם, הסתכלנו על הצלם, או על מי שזה לא יהיה, וכזה הסתכלנו אחד לשני, וידענו שזה כן או לא, זה בדיוק זה. זה בדיוק מה שאני רוצה שכולם יגיעו. תשמעי, אני אגיד לך דבר אחד שאני למדתי מהם, ואנחנו באמת גם חייבים לסיים, והייתי יכול להמשיך איתכם עוד 4 ימים ברצף. בסדר, הולכת לנו, אנחנו הולכים לעשות אותו. אני עושה להם פינה. אני מעלה אתכם בלייב. הם מחפשים יזמים שיסבסדו פה את העניין, כי יש פה מלא תוכן. אבל אני אגיד לכם, אני באמת רוצה להגיד משהו ממני, מההסתכלות שלי, קודם כל מההיכרות, וגם מהיום חתונה, ואמרתי לכם, ביום עצמו, כמה שאני, הפה שלי לפעמים לא סותם, דווקא זה שלב שאני ממש ממש משתתק, כי אני מאוד מאוד עסוק בלהקשיב ולראות אתכם. ואני, אם במילה אחת הייתי צריך לתאר את מה שקרה שם, זה הדדיות. כאילו, הייתה הדדיות, באמת, שהיא נגעה בהרבה מאוד נקודות. כאילו, זה התחיל בכם, זה התחיל בעבר אחר כך לחברים ולחברות ולמשפחות, וההתנהלות מול הספקים, באמת, כאילו, היה איזו סינרגיה פתאום שעבדה, וזה נשמע, מה זה קסום, ובטח כל אחד היה רוצה שזה באירוע שלו, ואם מישהו יקשיב לפודקאסט הזה, ובאמת יפתח את האוזניים, הוא ישמע בדיוק למה זה קרה. אני לא רוצה לחזור על הדברים, כי אני חושב שזה היה מאוד מאוד ברור, והנגשתם את זה בצורה מהממת, כמו שדמיינתי ואמרתי, אני יודע שאני לא צריך, אגב, לא דיברנו כלום, חשוב להגיד, בפרק הזה, לא דיברנו שום דבר, ברמה שאני נכנסתי לחדר, תוך 5 דקות נכנסנו להקלטה, כי לא רציתי שנתחיל לדבר בטעות, ונאבד זהב. אבל הדדיות וערבות הדדית, שהלוואי, ויהיה לנו את זה במדינה שלנו, ושאני מאחל את זה לכל הזוגות שלי ושלא שלי, וכל מי שמתחתן, שתחיו בהדדיות מלאה ובערבות. מרגישים את הסבלנות שלכם, אחד לשני. זה פשוט מפיק פרחים, וכמו שאתם רואים את הבלונדינית היפהפייה הזאת, תחשבו שביום חתונתה, שהיא בן אדם, צריך להבין שבמקצוע שלה היא מפיקה בסוף, כן? לא מפיקת חתונה, אבל מפיקה בסוף, היא באה מהעולם הזה. וזה כמו שאני כצלם, יגידו לי, היה לי תקופה מאוד ארוכה, שהייתי בא לאירועים של חברים שלי, והייתי מבקש מהם, כאילו, אל תן לי לצלם. אז כאילו, אני רוצה, בדיוק השיקול שעשיתם, כאילו, בוא, תן לי להיות בשבילך, אחי, תן לי ליהנות איתך. וראיתי מוצאת עצמי בפעמים בתחנות מסוימות, חפש את ההוא עם העדשה, ואני הייתי קורא את הבלינק שלה, והייתי אומר לו, שעמוד שם, ואז סתום את הפה כבר, סתום, כאילו, מעצמי, כל זה שיחה פנימית. זה קשה, זה קשה. ככה אני הייתי. כן, אז אני ממש מעריך את זה, וממש מבין, כי בסוף, בתוך כל ההתנהלות הפנימית הזאת, מצאת המקום שלך, וכן נהנית, וכן היית שם, וכן היית אפילו בזמן. וזה בסדר גמור שהיה את המקום הזה, ותודה לך גם על השיתוף של היום שאחרי. כי לנו כגברים, אני יכול להבין למה אצלנו הדברים זה עמדתי במשימה. ואצלכם יש יותר את מה אני מרגישה בתוך זה. נכון. ואיך אני מתפרקת מתוך זה, איך אני נפרדת מתהליך שעכשיו סיימתי אותו לכאורה. כי זה תהליך. וקודם כל אני מבטיח לך, שאני לא יודע מה יהיה ההרגשה שלך בהמשך. אבל יש לך אחלה בן אדם להפיל עליו את כל האחריות. וואי, וואי. כל האחריות לזה. זה הכי טוב. כמו שאמרתי בחתונה, היה שווה כל יום בחיים שלי לחכות בשבילו. הייתי קושר אותו, אני אומר לך, קושר אותו למיטה, לא יישאר שם, עד שאני נרגעת, עד שאני אשחרר אותך. כאילו, אני חושבת שבאמת, אתם לא מבוגרים, אתם צעירים, גם בנפש שלכם, גם בהרגשה שלכם, גם בנראות שלכם, וגם בחשיבה, ואני אומרת, איך הם כבר במצב שהם יכולים לייעץ פה לזוגות של 70 שנה. מודעות. הסבלנות, המודעות, הנכונות, ההבנה. כשאתה מבין את עצמך, אתה יודע מה הפרטנר שלך צריך. טוב, כאילו... אני גם, במידה ואין לנו פה אישור, כן? אנחנו גם נפיץ את ההיילייט הזה. שתראו רגע שנייה אחת חתונה, עם רגליים על הקרקע, מלאה באור, ומלאה באושר, באמת, אפילו רחפן לא, באמת, כל רגליים על הקרקע, תרתי משמע, לא היה צריך את החרא הזה. עם העקבים. עם העקבים הנוחים מאוד. הם היו נוחים לך בשעה הראשונה. 10 סנטימטר מהקרקע. עדיין היינו קרובים, ועם 40 דקות באוטו, ובאמת מלא דברים, אבל בסוף,
באמת, מסיבה, חתונה מוצלחת של זוג מדהים, ותודה רבה לכם. איזה כיף שבאתם. בכלל שהסכמתם ובאתם והשקעתם. בכיף, בכיף. אתם הם באו מושלמים. בטיסה במיוחד מתל אביב עד נתניה, תבינו, הופכים את זה לדייט, בצפון. מה, זה דייט? נגיד דבר תקשיבו. אחרון שזה מה זה כיף להתחתן. נכון. באמת, זה כיף, זה היום הכי כיפי בחיים, וכאילו, נכון. באמת, אנחנו ממליצים לכולם, תתחתנו. לגמרי. לא, תמצאו את הבן אדם הנכון ואז תתחתנו. קודם כל, הכי חשוב. ובאמת ליהנות מהדרך, ליהנות כאילו מכל התהליך, ליהנות מהיום עצמו, ליהנות מאחרי כמובן. ליהנות מאחד מהשני. זה לעשות את זה ביחד, כאילו. זה באמת. אפשר להתחתן איתכם גם? כאילו, אין לי מה, איזה חלום אני אביא להם משהו, אני לא יודעת. יאללה, שוקו, יאללה, תודה. אופטי. ביי בינתיים, ביי. תודה שהבאת תודה אותם, לכם. תודה. ביי. באו לבד. פעם עליך, יאללה ביי. תודה לכם, תודה לכם. היה כיף, היה כיף. וואו. יאללה, אפשר להגיד את האמת עכשיו? סתם.